חברים, אחר צהריים טובים, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר וכל כיוצא בזה. כפי שדיברנו בעבר, כמו שעשינו בשבוע בפועל השני לסמסטר, אנחנו צריכים לקחת תרגול ולעשות הרצאה במקומו, מכיוון שאני לא יכול ללמד. בשעות המקורות של התרגול אנחנו עושים את ההרצאה הזו עכשיו. משמעות היא שיש לנו 3 שעות היום, 3 שעות כמובן אקדמיות, ליהנות בכיף ביחד ולדבר על גרפים. לא פעם ראשונה סמסטר, גם לא פעם שנייה, אני בכל זאת רוצה להזכיר את עיקרי הדברים ביחס ללמידה המקוונת. בגדול, אני משתף את המסך, כותב, אחר כך זה מוכן, שולח לכם, זה יכול לקחת כמה שעות. אם יש לכם שאלות, תעשו אותן ככל הניתן דרך המיקרופון, מכיוון שאת הצ'אט אני פחות רואה, וזהו בגדול. אנחנו ממשיכים ב... אנחנו ממשיכים ב... דיון שלנו על גרפים, והאמת היא שהדברים שדיברנו בהם בהרצאה ביום שני, איזומורפיזם ו... וזה, גרף תת גרף, גרף משלים, הם פחות קריטיים לנו עכשיו. כן, ההגדרה הבסיסית של מה זה גרף, זה כן נקודה חשובה, אז אני רוצה אולי כן לרשום את הדברים האלו בכל זאת בתזכורת. תזכורת, זו קבוצות, קוראים לזה G, פרי G הומי אמרנו, V פסיק E, נקרא גרף, אם V קבוצה סופית לא ריקה, ו-E קבוצה של קבוצות של שני איברים מ-V, איברי V נקראים קוד קודי, אמרנו שקוראים גם עצמתים, ואיברי E נקראים צלעות. אפשר לקרוא להם גם קשתות, edges. דרגה, הזכרתי גם ביום שני את המושג, נזכיר אותו עוד פעם, לא יודע כמה נשתמש בו, אבל זה מושג שתמיד צץ, אז שווה להזכיר אותו. אז הדרגה של איזשהו קודקוד V קטן, שאנחנו קבוצה V גדול, מסומנת בדג V. אפשר גם לשים סוגריים, אפשר גם בלי סוגריים, כמו שהערנו עוד בשבועיים, או שבוע וחצי, whatever, ומתארת את מספר הצלעות שמחוברות ל-V. קודם זה שקול להגיד לכמה קודקודים מחוברים אליו בצלע. אז זהו, זהו בגדול. ומה שאנחנו רוצים, מה שאני רוצה לעשות היום, זה בעצם הדיון קצת התחלק כנראה. אז יש לנו שני נושאים ככה ככותרת, מן הסתם כרגלנו בכל מתמטיקה, בפרט כמו שכבר הבנו בנושא הגרפים, יהיו שם הרבה פרטים באמצע. נושא אחד זה מה שנקרא גרף דו צדדי, והנושא השני הוא מה שנקרא קשירות. הנושא של הקשירות מתחבר באופן מאוד הדוק לנושא הבא, שוב, הכל עדיין תחת גרפים, כמו שאמרנו לפני שבועיים, גרפים זה הנושא האחרון לסמסטר, הכותרת הגדולה האחרונה לסמסטר. הנושא של קשירות מתקשר לנושא הבא של העצים. עכשיו, גם גרף דו צדדי, גם קשירות וגם העצים, לא נספיק הכל היום, למרות שיש 3 שעות, בסדר? חלק מזה בהחלט יידחה ליום שני, אז אני רוצה קצת שונה ממה שעשיתי ב... בסמסטר בית האחרון, מי שלא יודע, עוקב שם אחרי הקלטות או whatever, מה קרה בסמסטר לפני כן, אני בכלל לא זוכר. סמסטר האחרון עשיתי קשירות, ואז הדו צדדי, ואז העצים. פה בואו נתחיל עכשיו מהדו צדדי. כבר נראה מה זה ומי זה ומתי זה. ואחרי שנדבר על הדו צדדי, נתחיל לדבר על הקשירות, אולי כבר נתחיל את המושג של העצים, ובכל מקרה כנראה שנמשיך אותו כבר בפעם הבאה. אז המושג החדש היום, מה שאני קורא לו, גרף דו צדדי. אני אנסח הגדרה ככה חצי פורמלית, ואז אני ארשום את ההגדרה הפורמלית המסודרת, לא באותה רמת פער, כמו שעשינו על איזומורפיזם, שאתה תכלס צייר אותם באותו ציור, ורק אחר כך באה ההגדרה הפורמלית עם הפונקציה F, אבל כן אני רוצה ככה להפריד בין שני הדברים. אז ככה, מה זה גרף דו צדדי? אז יהי ג'י גרף. בוא נגשיר גם עם V ו-E, למה לא?
אנחנו אומרים שהגרף G הוא דו-צדדי, אם אפשר לחלק את קבוצת הקודקודים לשתי קבוצות, כך שכל צלע בגרף נמתחת מקודקוד בקבוצה אחת אל קודקוד בקבוצה השנייה. בניסוח פורמלי, ואז אם יש גם את הדוגמאות, פורמלית, G הוא דו צדדי, אם קיימות קבוצות A ו-B זרות ולא ריקות, שהייחוד שלהן זה כל קבוצת הקודקודים, כל קודקוד נמצא או פה או פה, כך שכל צלע בעצם נמתחת מ-A ל-B, כך שלכל צלע E בקבוצת הצלעות E קיימים איזשהו A ב-A ואיזשהו B ב-B, עבורם הצלע E היא בעצם הקבוצה של A ו-B. כתמיד ההגדרה הפורמלית יותר מרשימה מההגדרה התכלסית האינטואיטיבית, כרגלנו בקודש המתמטי, תיאורים כלליים הם מקסימים, כדי לנסות להתחיל לקוות להבין, אנחנו צריכים לראות דוגמאות. ופה, לא לעשות ספוילר, אמור שזה יבוא עוד דקה, בואו ניתן דוגמאות, ואז נגיד לכם מה רציתי להתחיל להגיד. אני לא יודע אם אתם רואים את הצבעים שאני יכול לבחור כשאני בוחר אותם, עכשיו זה ירוק, אין לי פה צבע טיל, אבל אם מישהו רוצה צבע אחר, זה יכול לספר לי, רגע, זה היה מאצלי, נכון, הווטסאפ. זה פתוח בדפדפן, שנייה אני אשתיק אותו. אוקיי, איקס. אז אני חוזר שנייה לדיון שלנו. למה זה לא מוחק לי את מה שעשיתי פה? רק שנייה. אז בואו ניתן דוגמה. נראה לגרף דו-צדדי, ואז נראה האם אפשר לתת דוגמה לגרף שהוא לא דו-צדדי או שזה טיפה יותר טריקי. בסדר? אז ככה. אני עכשיו אסתכל על הגרף הבא, זה יהיה G. אלה יעני הקודקודים שלי, בלי אפילו לתת להם שמות. אתם רוצים את אפשר לתת להם שמות, שזה יהיה V1, V2, V3, V4, V5, V6, V7, והצלעות אני סתם מותח כי היה דמיון טובה עליי. אני מצייר את זה עם האצבע, זה לא דווקא עץ מסודר, בסדר? סתם, זאת דוגמה, גרף עם שבעה קודקודים וארבע צלעות, וכאן, אם אני רוצה לפי ההגדרה הפורמלית לרשום את שתי הקבוצות A ו-B שבהם הקודקודים מחולקים, אז ויזואלית די קל לראות מי הן הקבוצות. אני יכול לחשוב על הקבוצה של V1, V3, V5 כעל קבוצה A, ועל שאר הקודקודים שלהם נמתחים הצלעות, נמתחות סליחה הצלעות, כעל קבוצה B, שנייה אני טיפה אזיז את זה, שיהיה לנו פה יותר מקום בפלייס, ו-V2, V4, V6 ו-V7, שימו לב ש-V7, מכיוון שאף צלע לא מחוברת אליו, ויכולתי לשים אותו באותה עמידה בקבוצה A, והדברים היו נכונים עדיין, כל צלע בגרף G, נמתחת מקודקוד בקבוצה A אל קודקוד בקבוצה B. ולכן הגרף G הוא דו צדדי. אז G שלנו דו צדדי. יכול להיות דוגמה למגדית? מה זה? דוגמה מגדית לגרף שלא מקיים דו צדדי. כן, כמו שאמרתי מקודם, כבר נראה איך נראה הגרף, כבר נראה מה יכולים להגיד הגרף שהוא לא דו צדדי, אבל אין ספק, זה גם מה שאני תמיד אומר, חוזר על עצמי כמו תקליט שבור מדי פעם, מתמטיקה לא פחות חשוב, לעתים אפילו יותר, מלדעת מה כן ולדעת מה לא. ככה קובעים את הגימל גימל, גבולות הגזרה כמו שצריך, ואני רוצה שנשים לב שנייה, אבל לפני כן, לפני שנתחיל לדבר על איך אני מראה יותר פורמלית שגרף הוא דו צדדי, וככה אני גם יודע יותר טוב לתת דוגמה למשהו שהוא לא. מה אני יכול לומר, כמובן בקווים אינטואיטיביים, כי היא כולה אינטואיטיבית, על ההמחשה הוויזואלית של גרף דו-צדדי. שוב, כמו שאמרנו כמה פעמים, הידיעה פה טיפה מטעה, זה לא ההמחשה.
יש הרבה כאלה, אפשר להיות מאוד יצירתיים, כל עוד זה הקודקודים, ביניהם מתוחים קווים, אנחנו את שלנו עשינו. אז במילותיי, אולי תנסחו את זה יותר טוב ממני, המחשה ויזואלית של גרף דו צדדי, זה שיש לי בעצם שני טורים של קודקודים, וכל הצלעות מתוחות ביניהם. זה גם יכול להיות שתי שורות וכל הצלעות ביניהם, כן, אבל לצורך הדוגמה שרשמנו פה. אם ניתן דוגמה נוספת למשהו שהוא דוט, בואו נעשה צבע אחר, אפקטים, ונעשה את זה. אז, לא יודע, נגיד נעשה פה שני קודקודים ופה שלושה. המספרים לא חייבים להיות שונים, יכול להיות שבשני הצדדים יש שניים, סתם אני עושה דוגמאות, כן, אפשר למגוון דוגמאות אחרות. ובואו ניתן להם שמות לכל החברים פה. יהיו אחד, הוא יביס שזה יהיו, בסדר? יהיו שתיים, יהיו שלוש, יהיו ארבע, יהיו חמש. ואני ככה מותח את כל הצלעות, כן, נעשה גם פה צלע, לבריאות, וזה גם גרף דו צדדי, בוא נקרא לו H, הקבוצה אחת של הקודקודים זה U1 ו-U3, וקבוצה שנייה של קודקודים, U2, U4, U5, כל צלע, U, כן, 2, U4, 5, כל צלע נמתחת מפה לפה, ולכן H דו צדדי. עכשיו, בואו נסתכל על דוגמה שלישית. נניח שאני מסתכל על הגרף הבא. בואו נקרא לו GH, איזה עוד K גדול? לא יודע, כמו זה עוד טובה. בואו נקרא לו G1. הגדרה זה שאין קשר בין U1 ל-U3 מבחינת צלעות? כל צלע צריכה להיות מקבוצה אחת לקבוצה השנייה. אם יש לי צלע בין U1 ל-U3, זה צלע מהקבוצה לעצמה. זה לא אומר שהגרף הוא בוודאות לא דו-צדדי, זה אולי אומר שבחר לי את הקבוצות A ו-B לא טוב. אבל בהגדרה של דו-צדדי, כמו שרשמנו, כל צלע הולכת מקבוצה אחת לקבוצה השנייה. עכשיו, בואו שנייה, אולי נעשה את זה טיפה אחרת. בואו שנייה נשמור את זה, ולאחר מכן נוכל לשים את זה ב-X, ושנייה אני אמחק. אני יכול להסתכל על במרכאות דוגמה, כמו שאמרת, נגדית. נניח שאני מסתכל על הגרף הבא. G גרף יחסית פשוט. וניתן לקודקודים שמות. V1, V2, V3, V4. בסדר? האם הגרף הזה הוא דו צדדי? בגלל שאמרת לא. בגלל ש-V2 ו-V3 יכלו לקיים את זה, אם הם לא היו מקיימים צלע בין עצמם. אז אתה אומר ככה. אם אני אומר במקומך מה שאני רוצה שתגיד. אם אני מסתכל על הקבוצות V1, V4 ו... V2, V3, אז זה לא קבוצות טובות. כי באמת, בין V2 ל-V3 יש צלע. לא כל הצלעות נמתחות מקבוצה אחת לשנייה. ופה ההמחשה הוויזואלית מבלבלת אותנו. פה, אם אני אמחיש את הגרף הזה, אותו גרף ויזואלית מעט אחרת, כמו שראינו כמה פעמים שניתן לעשות, אני ארשום V1, V2, ואת V3 אני דווקא אמקם פה, ואז הצלע תהיה ככה, ואז V4. אותו גרף, אותם קודקודים, אותם צלעות ביניהם, רק מיקמנו אותם אחרת, כמו שכבר ראינו כמה פעמים שזה בסדר. אחד בהרצאה בימים שניים, כל הסיפור של האיזומורפיזם עברנו על זה. עכשיו הגרף נראה דו צדדי, פיצוץ. נכון? זה אותו G, רק אני עכשיו רואה יותר טוב, V1 ו-V3, ו-V2 ו-V4. אלו הקבוצות שאני צריך להתייחס אליהן כאל A ו-B, ואז באמת כל צלע בגרף הזה ללא יוצא מן הכלל, קודקוד אחד שלה שייך ל-A, וקודקוד שני שלה שייך ל-B. אז פה, אף על פי שבהמחשה הוויזואלית הראשונה שבה התחלנו זאתי, הגרף, לא יודע, נראה לא דו-צדדי? בפועל הוא כן דו-צדדי, אני צריך לחשוב על חלוקה אחרת. חלוקה אחרת של הקבוצות כדי שהוא יהיה ככה וככה אנחנו מגיעים למסקנה, אמרתי לכם שזה יקרה המחשה ויזואלית פה, שהוא משתדל לוותר על ה' ידיעה לפניכם
המחשה הוויזואלית פה היא בעוכרינו, כן, היא לנו לרועץ, מה שנקרא. אני יכול לסתכל על הגרף, וואלק הוא לא נראה דו צדדי. זה לא אומר שאם הייתי מסדר אותו אחרת, הייתי מקבל דוץ. ושוב, חשוב לזכור שההגדרה היבשה, בכלל לא מדברת על המחשה ויזואלית. היא אומרת, שתי קבוצות, כל צלע, קודקודים, כמו שרשמנו בליקס, כבר נחזור אליו. לכן, השאלה המתבקשת היא, בהינתן גרף, איך אני יכול לבדוק מתמטית, כלומר, לנסות, או אולי לחזור עליה יותר חכם, אבל לא רק להסתכל על המחשה ויזואלית ולהגיד כן או לא, אלא לבצע איזשהו משהו שיאפשר לי לקבוע האם גרף הוא דו צדדי, כן, ויותר מעניין אותנו זה לא. כדי לקבוע שגרף הוא כן דו צדדי, זו כבר הדוגמה השלישית לגרף שהוא כן דו צדדי, אני רק צריך למצוא קבוצות. לכאורה כדי להסביר מדוע גרף איננו דו צדדי, אני צריך, מה, לעבור על כל האפשרויות לחלק לשתי קבוצות ולהראות שבכל אפשרות ואפשרות יש לי קודקודים שמחוברים בצלע בתוך אותה קבוצה, וזה לא רק מקבוצה לקבוצה אחרת. זה נשמע מאתגר. תמיד ההפך של קיים זה לכל. בהגדרה של דו-סודי קיים או שתי קבוצות. להראות שגרף הוא לא דו-סודי, להראות שלכל שתי קבוצות זה לא עובד. לכן, גם בשביל לקבוע האם גרף, לא יודע, גרף יותר גדול, יותר מסריח, כמו הג'י שלנו, שהטעה אותה למחשה ויזואלית, לקבוע שהוא כן דו-סודי, אבל יותר מזה, יותר מעניין עכשיו, זה לקבוע שהוא לא, עוד לא נתנו דוגמה, כמו שאמרנו, יותר או לא פחות חשוב, מה כן, מה לא, עוד לא נתנו דוגמה לגרף שהוא לא דו-סודי, אני צריך לפתח משהו אחר, זה יותר חזק. יהיה לנו, כרגע, כן, בדקות הקרובות, שתי דרכים לקבוע האם גרף הוא דו צדדי. הדרך הראשונה תהיה יותר טובה מלהסתכל על הציור, אבל עדיין, כבר אני עושה לה ספוילר, להחליך עליה, היא לא באמת תהיה טובה ברמה הטכנית. הדרך השנייה שנתאר, ותדרוש עוד קצת הקדמה ועוד מושג או שניים נוספים, הדרך השנייה שנתאר, היא כבר תהיה יעילה ברמה הטכנית, ואז אני אוכל לעשות פה דוגמה שמדמה תרגיל ממבחן, הנה גרף, האם הוא צדדי, כן או לא. אז אני רוצה לשמור גם את זה, ולחזור לליקס ולשים שם את התמונות, ואולי להוסיף משפט או שניים את מה שאמרתי עכשיו בעל פה. לפני שנתקדם ונראה את הדרכים לבדוק האם גרף הוא דו צדדי באופן יותר מסודר, שאלות על הדברים שאמרנו פה בדקות האחרונות? הנה, אני רואה פה את ההגדרה במקרה פעם. רגע, לא, חזרנו לפה. אני רוצה לקחת את הציור שציינו. קודם כל, זה הציור הראשון. טוב, אני כבר מלכתחיל, אני אכין את האורך והאורך המתאימים. לא שורים את זה פה, רואים את זה ב-PDF. מה שאני לא אשכח. טוב, אז זה G ו-H וסבבה. צריך להיזהר. גם אם בהמחשה ויזואלית כזו או אחרת, מסוימת. הגרף לא נראה דו צדדי, זה לא אומר שאין המחשה ויזואלית אחרת, שבה דווקא קל לראות שהוא דו צדדי. למשל, עכשיו התמונה השנייה, פה מחדש מעצבן אותי. אלה פעם ראשונה הייתם בתיקייה אחרת, אבל כבר הייתם בתיקייה הזאת, למה אתה לא מחזיר אותי לשם? 11 ו-7. כאן בדוגמה למשל, המחשה הזאת היא לא נראה דוץ, כאן הוא נראה דוץ. אז חשוב לזכור, ההגדרה, כמו כל הגדרה בגרפים, מתעלמת, כן, לא מתייחסת. להמחשות ויזואליות, ואף על פי שהן יכולות מאוד לעזור, כמו בגרפים איזומורפיים שראינו ביום שני, שם ההגדרה יבשה, פונקציה חד חד ערכית ועל, ו-FU, FV, אבל התכלס, תראה אם יש ציור אותו ציור לשניהם. הן יכולות גם להטעות. העמידה, גם להטעות. לכן אנחנו זקוקים לכלים מסודרים יותר כשאנו באים לעבוד, כשאנו באים לבדוק האם גרף הוא דו צדדי. מה המקלים אנחנו נראה עכשיו. לפני שנעשה את זה,
שאלות, שוב אני נותן מקום לשאלות על הדברים שאמרנו בדקות האחרונות. אתה יכול להראות למעלה כדי לראות את ההגדרה? אני רוצה להסתכל על השוק. תודה. רגע, רגע, אם כבר אתה... סבבה, תודה. בסדר? אוקיי. אז תראו, יש פה שני דברים שאני רוצה לומר. אחד מהם יעזור לנו, אבל יהיה פחות אפקטיבי מהשני. אם כי יש אותם, במקום שלא, עזבו, לא רוצה לחלק ציונים. עשיתי קודם ספוילר, אבל בואו נראה לאט לאט. אז בואו נעשה לשאול איזושהי טענה. אני אעשה, אולי אני אעשה את זה אחרת. בסדר, יש לנו... שתי דרכים לטפל בדוץ, אחת יותר במרכאות תיאורטית והשנייה טכנית, פסיק נקודה, וכל אחת המקום שלה כפי שנראה לאורך מה שנותר מהסמסטר. אז תראו, דרך אחת זה אפשר למספר אותם אם אתם רוצים, זה מה שנקרא מעגלים מאורך אי זוגי. מה זה אומר? אז לאט לאט. נתאר פה כמה הגדרות, אם כי אני ארחיב עליהן יותר את הדיבור כשנתחיל את הנושא הבא של קשירות, בסדר? אז סדרת קודקודים, למה מחכים את זה? בגרף G נקראת מעגל אם בין כל שני קודקודים סמוכים בסדרה יש צלע והקודקוד קודקוד האחרון בסדרה הוא אותו קודקוד כמו הקודקוד הראשון. אני אעשה את זה בניסוח מעט אחר. הקודקודים האחרון והראשון בסדרה שווים. בואו נעשה דוגמה. בואו נעשה דוגמה שאני מחק את זה ונעשה פה גרף קצת יותר גדול. בסדר? נניח שזה הקודקוד V1. רגע, זה מה שהגדרנו שבוע שעבר, לא? מה שהגדרנו שבוע שעבר זה גרף שהוא כולו מעגל. פה אני מנסח משהו קצת יותר כללי. ניתן גרף שהגרף עצמו הוא לאו דווקא גרף מעגלי, האם יש לו במרכאות תת גרף, שהוא מעגל, מה שקראנו לו. הראינו, שהראית בשיעור שעבר, שאז הם כאילו לא שווים, לא איזומורפים. כן, למשל. אולי כשנחזור לליקס אני אעשה את זה מעט אחרת. נניח יש לי פה את הגרף G. עכשיו, סדרת הקודקודים V1, פסיק V6, פסיק V2, פסיק V1 היא מעגל. V1 מחובר ל-V6 בצלע בציור שלי, V6 ל-V2, V2 שוב פעם ל-V1, אז באמת כל קודקוד מחובר בצלע לזה שלידו, ו... הקודקוד שבו אנחנו מתחילים, V1, זה אותו קודקוד שבו סיימנו, V1. אפשר לתת דוגמאות נוספות למעגלים פה, יותר קודקודים או פחות קודקודים. אפשר גם לתת דוגמה למשהו שהוא לא מעגל, למשל V1, V5, V4, V1. זה מקסים שזה מסתיים באותו קודקוד שבו זה התחיל, אבל זה לא מעגל. כי בין V1 ל-V5 שהם סמוכים בסדרה, אין צלע. כמו שאמרתי, אני רוצה שבין כל שני קודקודים סמוכים בסדרה, ו-V1 ו-V5 פה סמוכים, אחד לשני בסדרה, שתהיה צלע, או להם. אז זה המושג של מעגל. לפי מה שעכשיו, אחרי שהערה, ככה ליבנו את זה יפה, אז אפשר להגיד משהו קצת אחרת. כן? בניסוח אחר,
תת גרף שהוא מעגל. ממש, כמו שהגדרנו C1, C3, C4, סליחה, ביום שני. אנחנו נדבר על המושג באריכות בהמשך ההרצאה, כשנדבר על נושא הכשירות. בגדול זה כאילו כל הקודקודים מקיימים צלע אחת וקודקוד אחד מקיים שתי צלעות? לא, כל אחד מחובר לשתי צלעות, כן? גם ב... כמו במעגל, דרגה של כל קודקוד היא 2, גם בציור שלנו. V1 מחובר גם ל-V6 וגם ל-V2, V2 מחובר גם ל-V6 וגם ל-V1, וכן הלאה. כל אחד מחובר לשתי צלעות, זה שלפניו וזה שאחריו. האחרון, במקרה הזה, שווה לראשון. כמו שישו, כמו שרשמנו באמת ביום שני, בהגדרה של מעגל. פה אני אומר, זה לא המעגל, יש לי גרף אחר, לאו דווקא מעגל בפני עצמו, והוא מכיל תת גרף שנקרא מעגל. אפשר במקום לחשוב על זה כתת גרף, להגדיר בפני, מושג בפני עצמו. סדרה של קודקודים שכל אחד מחובר בצלע לזה שלידו, ומה שרשמנו בליקס. שוב, זה כבר שמרנו, שאתם רוצים להכניס את זה לפה. מה זה? לא, ראיתי שכתבת פעמיים בתוך הקבוצות את V1. זה מכוון? כן, אז כשאני אשים את התמונה נראה אותה בעצמנו. א', עוד פעם, זה לא קבוצה, זה סדרה, יש מי ראשון, מי שני, מי שלישי. דבר שני, ההגדרה של מעגל שרשמנו אותה, זה סדרה שצריכה להסתיים באותו הקודקוד שבה היא מתחילה, הקודקודים האחרון והראשון, כפי שרשמנו את זה, שווים. אז אני רוצה ש-V1 יופיע פעמיים. אני רוצה שהקודקוד האחרון והראשון יהיו שווים. וזה הופך את הסדרה למעגל. שוב, ניסוח אחר, תת גרף, כמו שהגדרנו לפני שבוע וחצי כבר, שיהיה בעצמו מעגל, כמו שהגדרנו ביום שני. עכשיו, איך זה קשור לדו-צדדי? שוב, המושג עצמו עומד בפני עצמו, נדבר עליו באריכות עוד מעט, כשנתחיל נושא הכשירות. כנראה שאחרי הפסקה, אבל לאט לאט. מה הקשר לדו-צדדי? נניח שגרף הוא דו-צדדי. כלומר, אני יכול לחלק אותו לשתי חתיכות. במחשה ויזואלית. וכל צלע מאחת לשנייה. מין כזה פינג פונג, כמו בדוגמאות שלנו. יש פה איזה פינג פונג מקבוצה הזו לקבוצה הזאת. אם הגרף דו צדדי ויש לי בו מעגל, כלומר התחלתי וסיימתי באותו הקודקוד, כדי להתחיל ולסיים באותו הקודקוד, כשאני קופץ מהקודקוד לצד השני, אני חייב לחזור לאותו הצד שבו התחלתי. אז בו מעגל, לא רק להתחיל ולסיים באותו קודקוד. אם אני רוצה לקחת איזשהו רצף של קודקודים, רצף של צלעות שמתחיל ומסתיים באותו הצד, מבין שני הצדדים של אותו אדון גרף דו צדדי, אני חייב לעשות מספר זוגי של צלעות. יש לי שמאל וימין, אולי אתם רואים את זה הפוך בזום כי זה עושה מירו, יש לי שמאל וימין. אני רוצה להתחיל בקודקוד מצד שמאל וגם לסיים בקודקוד מצד שמאל. קו החומר לסיים באותו הקודקוד שבו התחלתי, שאחרון וראשון יהיו שווים כמו שרשמנו בהגדרה. אז אני חייב לעשות צלע אחת לימין, צלע שנייה לשמאל. צלע שלישית לימין, אני חייב עם צלע רביעית לחזור לשמאל. צלע חמישית לימין, חייב לחזור מצלע שישית לשמאל. כשגרף הוא דו צדדי, כל מעגל בגרף מכיל מספר זוגי של צלעות, או קודקודים, לא משנה. ניסוח אחר, בגרף דו צדדי, אין מעגל אי-זוגי. אין מעגל אי-זוגי. כשאני אומר מעגל אי-זוגי, אני מתכוון מעגל שמספר הצלעות בו הוא אי-זוגי. זה כמובן עובד גם להפך. אם יש, כאילו, יש מעגל מאורך אי-זוגי, אז הגרף הוא לא דו-צדדי. איך על ידי מספר אי-זוגי של קפיצות, התחלתי וסיימתי באותה נקודה. אפילו באותו צד אני לא יכול לסיים בגרף דו-צדדי. אם הצלחתי לסיים באותה נקודה, באותו קודקוד, בוודאי שהגרף איננו דו-צדדי. אז כעת... אלעד, זה מה שאנחנו רואים פה בציור, אנחנו ראינו, הנה, V1, V2, V6, וזה יוצא עוד מעגל. כלומר, הגרף הזה הוא בהכרח מה לא? אז הוא לא דו-צדדי? אז הוא לא דו-צדדי. שגרף G הוא דו-צדדי, אם ורק אם אין בו מעגל עם מספר אי-זוגי של צלעות. כך, ג'י מהדוגמה האחרונה
איננו דו צדדי. לא משנה, לא משנה איך נסדר אותו, לא משנה איזה קבוצה שקודקודים תיקחו לצד אחד, צד שני, עדיין יהיו צלעות בין קבוצה לעצמה. אי אפשר לסדר אותו בשני טורים וכל הצלעות פינג פונג ביניהם. זה לא מסתדר. כמו שסברנו עכשיו ביוביל, בואו נסביר את זה בקצרה. הורי המשפט. אם הגרף דו צדדי, כדי ליצור מעגל, אנחנו, כן, מכיוון שמעגל הוא מסתיים ומתחיל, מתחיל ומסתיים, באותו קודקוד, כל מעגל חייב להכיל מספר זוגי של צלעות. צלע הראשונה מתחילה, כן, מתחילה בקודקוד, ומגיעה לקודקוד מהקבוצה השנייה, ואז הצלע השנייה חוזרת לקבוצה שבה התחלנו. הצלע השלישית מגיעה לקבוצה השנייה, והצלע הרביעית חוזרת לקבוצה שבה התחלנו. וכן הלאה. כך, מעגל שמתחיל ומסתיים באותה נקודה, חייב, אנחנו יכולים לחזור לקבוצה שבה התחלנו, מכיוון שבמעגל אנו חוזרים לקבוצה בה התחלנו, אפילו לאותו קודקוד שבו התחלנו, אנחנו חייבים לעשות מספר זוגי של מרכאות קפיצות בין שתי הקבוצות של הגרף הדו צדדי, בין שני הצדדים של הגרף הדו צדדי. אז זה גם עובד אחרת. זה גם עשו זהים ורק אם, למרות שזה הכיוון שמעניין אותנו. אם אין מעגל שיש בו מספר אי זוגי של צלעות, אם כל מעגל הוא מספר זוגי, אז אני יכול לחלק את הגרף לשניים. כך קודקוד של המעגל, כן? הוא בצד אחד. מי שבא אחריו, בצד השני. מי שבא אחריו, בצד אחד. מי שבא אחריו, בצד שני. וככה הגרף מתחלק אוטומטית לשני צדדים. זהים ורק אם, כמו שרשמנו. לכן, מכאן, אם בגרף יש מעגל עם מספר אי זוגי של צלעות, אפשר לקרוא למעגל כזה, מעגל מאורך אי זוגי או באורך אי זוגי, או של עברית פעד לכם הגיונית, באורך, כאילו הוא אוב, כן, באנגלית, of length, זה, of odd length, אז כאילו זה, של אורך חיזוגי, זה מוזר ביורית של, אפשר לקרוא לו מעגל באורך חיזוגי, אז הוא בהכרח לא דו צדדי. בפרט, כל מעגל מהצורה C3, C5, C7 וכאלה, כמו שדיברנו עליהם ביום שני, הוא לא גרף דו צדדי. וגם כל גרף שלם, K3, K4 וזה, אני יכול, הרי כל קודקוד מחובר לכל קודקוד, אני יכול ליצור איזה מעגלים שבא לי, הוא לא דו צדדי. יש לנו פה עכשיו הרבה דוגמאות לגרפים שהם לא דו צדדי. לפני שאני אתן מקום לשאלות על המשפט הזה, אני רק רוצה להצביע על החיסרון שלו. החיסרון הוא מאוד בולט. זה עדיין טענה של לכל. כל מעגל בגרף הוא לא אי זוגי. או כל מעגל הוא כן זוגי. מעגל הוא כן זוגי, לא משנה. אם יש לי גרף, וואלה, 20 קודקודים. אני מסתכל, רואה מעגלים, כל המעגלים באורך זוגי. האם אני יכול להיות בטוח בעצמי שעברתי על כל המעגלים? אולי פספסתי משהו? 20 קודקודים, אולי שזה לא יודע, 15 קודקודים, עוצרים מעגל.
זה עדיין לא טוב מאוד. זה כן, לזה המקרנית יותר ברמה התיאורטית, זה כאילו משפט. דו צדדי, אם ורק אם, כך וכך, וזה יבוא, יחזור בהמשך. אז נראה שאפשר, כן אפשר להשתמש, מדי פעם גם מבחנים זה קורה, להשתמש במשפט הזה, להסביר למה גרף הוא דו צדדי, או להפך, נתון שהוא דו צדדי, ומשום מה אנחנו רוצים לדבר על המעגלים, אבל זה לא היום, זה יותר ברצאה האחרונה. כמו שאמרתי, מה שנותר במשך הסמסטר, המשפט הזה רלוונטי, אבל עדיין חסר לנו משהו יותר טכני, יותר שמע, הנה גרף, בוא נקבע כן או לא, תן לי אלגוריתם מסודר, וזה מה שאני רוצה להציג עכשיו. לפני כן יש שאלות על הדברים שאמרנו פה בדקות האחרונות? נגיד, אם גרף הוא 4 רגולרי, וכאילו, זה גם הדרגה המקסימלית, כאילו מ-5 קודקודים, בגלל שכולם מקיימים קשר עם משאר הקודקודים, אז הוא לא יכול להיות דו-קיומי, נכון? אופה, לא הבנתי? כאילו אם לוקחים גרף שהוא, שכאילו כל קודקוד מקיים קשר עם כל שאר הקודקודים, שהוא כאילו אין מינוס אחד רגולרי, חוץ מהגרף של 2 רגולרי, שזה נגיד שתי קודקודים. אז זה הגרף השלם, נכון? זה גרף שלם, אז זה כן. זה הוא לא דו-צדדי. שאלות נוספות, חברים. אז זה אחד. זהו? עדיין, בנתן גרף עם לא מעט קודקודים, אי אפשר ברמה הטכנית לעבור על כל המעגלים בו ולוודא שמאורך זוגי. עוצרים את השיטה השנייה. השיטה השנייה דורשת מטעם להגדיר מושג, אז אני כבר אתן לה כזה כותרת עם קו מתחת, מה שנקרא מספר צביעה, או מספר כרומטי. נעשה את זה בצורה כרומטי ונעיר שזה נקרא בעברית צביעה. אז יהי ג'י גרף, וי ואי כמובן. המספר הכרומטי נקרא גם מספר צביעה, כרומו זה צבע כאילו ביוונית. המספר הכרומטי של ג'י מסומן חי ג'י, אותה יוונית חי, זה כאילו, זה לא חטא, זה חף, אבל בעברית זה חף בלי דגש, חי. כמו חריזמה, זה כל המילים ביוונית שיש להם חטא, אז זאת הזאתי. מסומן חי ג'י. ההגדרה שלה קצת מוזרה, אבל אנחנו צריכים לרשום דוגמאות כתמיד. הוא מספר הצבעים המינימלי הדרוש לצביעת קודקודי הגרף, כך שאין שני קודקודים שכנים, תזכר לכם מה זה שכנים, חוברים בצלע עם אותו צבע. אז אומר, בוא נלך לדוגמאות. אפשר את הג'י הזה ולעשות משהו אחר. שם אותו שם, נכון? כן, אני אחר כזה. סתם בשביל הדוגמה. נניח שאנחנו מסתכלים על מעגלים. בסדר, יש לי מעגל C3. ויש לי מעגל C4. טיפה נרווח את זה של מקום לאחרים. ואני אגיד יש לי גם C5, בסדר? עכשיו, אני צריך לצבוע את הקודקודים של הגרף בצבעים אחרים, כך שלא יהיו לי שני קודקודים סמוכים מאותו צבע. עכשיו, ברור שאם לכל קודקוד אני אתן צבע אחר, אז לא יהיו שני קודקודים סמוכים באותו צבע. אבל זו לא המטרה.
המטרה היא להשתמש במספר מינימלי של צבעים. מהו מספר מינימלי של צבעים לצביעת הקודקודים? כך שלא יהיו שני קודקודים שכנים, חוברים זה לזה בצלע, באותו צבע. אז ב-C3, שימו לב איך מסבן את זה, חוקרים זקוקים לשלושה צבעים. קודקוד אחד נגיד יהיה כחול, אני ארשום את זה כף. וקודקוד שני יהיה נגיד ירוק, לא, זה משהו נגיד... זה, שיהיה סגול, בסדר? וקודקוד שלישי שיהיה שחור. אין לי דרך אחרת. שני צבעים, לא מספיק, רק כחול וסגול, אז קודקוד אחד כחול והשני סגול והשלישי מה? חובר לשניהם, לא יכול להיות לא כחול ולא סגול. חייב להיות צבע שלישי. לעומת זאת ב-C4, אני יכול לעשות אותו ככה, שזה יהיה שחור, ולידו יהיה כחול, ולידו יהיה שוב פעם שחור, ולידו שוב פעם יהיה כחול. באמת, שימו לב, שני קודקודים, כל שני שכנים, צבועים בצבעים שונים. אין לי שכנים, אין לי קודקודים שמחברים זה לזה בצלע, מאותו צבע. אז C3, המספר הקרומטי שלו, זה 3, הוא זקוק לשלושה צבעים, כדי לצבוע את הקודקודים כך שאף אחד לא ייגע בחבר שלו, אבל C4, מספיקים לו 2, למרות שיש לו יותר קודקודים, מספיקים לו פחות צבעים. מי שרוצה לשאום חי בכתב יד בגדול, זה כמו X, אבל צלע אחת כאילו נמסה, זה הצלע השמאלית. C4, החי שלו זה 2. מה לגבי C5? C5 גורם לאותה בעיה כמו C3. כי אני רושם קודקוד ראשון שחור, והקודקוד הבא אחריו כחול, ואחריו שחור, ואחריו כחול, ותקענו בבעיה. תקענו בבעיה. הקודקוד האחרון, לא האחרון באיזשהו סדר, אלא באיזשהו סדר שאנחנו התחלנו לצבוע, לא יכול להיות לא שחור ולא כחול. חייב להיות צבע שלישי, נגיד שוב סגול בדוגמה שלי. בסדר. אז אנחנו רואים שהמספר הכרומטי של אחי של C5 צריך להיות 3. אתם מוזמנים כבר להסיק, וכשנחזור לליקס עם התמונה גם נרשום את זה, המספר הכרומטי של מעגל תלוי בכמה קודקודים יש בו. אם זה מספר איזוגי של קודקודים, כמו C3, כמו C5, אני צריך 3 צבעים. נתחיל בשחור, כמעט מסיים בכחול, וחייב סגול שלא יהיה מחובר, שלא יהיה זהה לשניהם. אם זה מספר זוגי של קודקודים, כמו C4, אז מספיקים לי 2 צבעים. כחול, שחור, שחור, כחול, לסירוגים. כבר נרשום את זה. כשנחזור ל-X באופן יותר כללי, אני רוצה לרשום דוגמה נוספת אולי, נגיד עם גרפים שלמים, עם ה-K3, K4, K5. לפני כן, אני אעיר שבמבחן הסריקה היא בצבע, בסדר? כלומר, אם מישהו דואג מזה, צריך לי לדעת לצבוע, כבר נראה איך זה קשור לרגע אחרי הפסקה, אבל נראה איך זה קשור לדו צדדי. אז מי שיש לו צבעים שונים יכול לצבוע צבעים שונים, אבל הכי נוח לרשום פשוט את המילים, זה נראה לי יותר פשוט. במקום עכשיו להבין אם זה ורוד פוקסיה או ורוד פקצה וכן הלאה. לפני שאני אדגים את זה גם על K3, K4, K5, יש מקום לשאלות על המושג, כמו שהגדרנו אותו והדגמנו. יש עוד כללי אצבע חוץ מעל מעגל? יש מה? עוד כללים, כללים לגבי הצבעים? לא, אז המעגל, כמו שאמרנו, נחזור על הליקס ונרשום את זה. אם יש פה מספר זוגי של קודקודים, מספיקים 2 צבעים. אם זה מספר אי-זוגי, אנחנו זקוקים ל3. איך נראים הגרפים K3, K4, K5? אז K3, כל הקודקודים, כל הצלעות האפשריות בין 3 קודקודים, וואלק זה בדיוק C3, K4, 4 קודקודים, זה כבר נהיה, ככה, וכ-5, זה אמרנו יום שני, אפשר לעשות את זה עם פנטגרם כזה, עם כוכב בפנים, כל הצלעות האפשריות, שאנחנו מותחים בין 5 קודקודים. פה כל קודקוד מחובר לכל קודקוד. אז כאן אני חייב לעשות, בסדר, כחול וסגול ושחור. וב-K4... פה את הקודקודים, כן? מה זה? קודקודים, לא תוצלות. קודקודים, קודקודים.
אני לא רוצה ששני קודקודים שמחוברים בצלע יהיו עם אותו צבע. כאן, מכיוון שכולם מחוברים, שלושה צבעים לא יספיקו. הקודקוד הרביעי לא יכול להיות לא שחור ולא כחול ולא סגול, אז נניח שיהיה, לא יודע מה, אדום, בסדר? וב-K5 גם חמישה צבעים לא יספיקו. סליחה, גם ארבעה צבעים לא יספיקו. כי כל אחד מחובר לכל אחד. זה נחמד שיש לי אחד שחור ואחד סגול ואחד כחול ואחד אדום. אבל מה הקודקוד החמישי? אסור להיות מחובר לאף אחד מהם, נגיד שהוא צהור. בסדר? צדיק יעני. אז פה אנחנו רואים שב-K, המספר הכרומטי הכי של K3 הוא 3, והכי של K4 זה 4, והכי של K5 זה 5, ובאופן כללי אפשר בהחלט לרשום שהכי של KN של גרף שלם זה פשוט N, עם כל, לא יודע, 10 קודקודים, כל אחד מחובר לכל אחד בצלע. טוב, אני חייב שיהיו 10 צבעים, אחרת זה לא אפשרי. אז בואו נכניס את זה לליקס, ונרשום את מה שאמרנו, שנרשום באופן כללי ל-CN, ועל KN, אז למשל, בואו נוסיף את התמונה, ואז אחרי שניתן מקום לשאלות, אני מאמין שנצא להפסקה. יש לנו הרבה תמונות, אבל בגרפים זה הרבה תמונות. כל פעם נלך לפה מחדש, נעצבן. 11 ו7, ובאופן כללי ניכנס לפרטי הדינים. זה האות הקטנה או הגדולה ביוונית? מה זה? שואלים אותי משהו? זה האות הקטנה או הגדולה ביוונית? איזו קטנה או גדולה? ה-X. זה הכי קטנה. יש גם הכי גדולה, לא יודע אם מכיר אותה או לא מכיר אותה. זה אות קטנה כאילו. אבל שוב, זה לא x, בסדר? זה מסולסל כזה, כמו שבכתב יד אני הוצאתי יותר. גם פה רואים את זה, כן, זה לא ממש x. אז אמרנו, הכי של ה-CN, כמה צבעים זקוקים ל-CN, וואלה כזה תלוי. אז בואו נעשה את זה בסימון של פונקציה מפוצלת. תלוי אם n הוא זוגי או אי זוגי. אם n הוא זוגי, n שווה 2k, whatever, אז אנחנו צריכים שני צבעים, ואם n הוא אי זוגי, אז אנחנו זקוקים לשלושה. אפשר כמובן גם לרשום את זה בעברית, זוגי ואי זוגי, לא כזה קריטי. לעומת זאת, מה אני יודע על הכי של KN, שם לא צריך לפצל, כיוון שכל קודקוד מחובר לכל קודקוד, מספר הצבעים שאני זקוק לו שווה למספר הקודקודים, וזה אומר שהכי של KN שווה N. עכשיו השאלה היא, איך זה מתקשר לגרף דו-צדדי? שאלות על הדברים שרשמנו בדקות האחרונות? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה. כרגלנו, אנחנו לוקחים 10 דקות נטו, אז נחזור ב-5 ו-2 דקות. מפסיק את ה... חברים, מפסיק את ההקלטה. מקווה שכרגלי, מקווה שנפשתם מעט בהפסקה. מקווה שכולם יראו ביחד את שיתוף המסך. טוב. אז השאלה היא כזו, מאוד מקסים מספר הצביעה הזה, והוא חשוב להדגיש שבכוונה רושם את זה ככה, ונתנו דוגמאות בלי קשר עדיין לדו צדדי, כי זה משהו בפני עצמו כאילו, ואפשר בכלל לשאול, זה גם שאלות שקרו, שוב, אנחנו מדברים פה על זה, אבל לקראת המבחן יותר יצא לכם אולי לראות. שפתחתי וואטסאפ, זה עושה לי רעש. אוקיי. אני רוצה, לפני שאני אגיד איך זה קשור לדו צדדי, להתחיל מאיזושהי דוגמה. זו דוגמה נוספת. בסדר? אפשר אפילו לעשות את זה על האנוטציה פה. נניח שיש לי פה, אתם רואים איתי ביחד את המסך עכשיו של ה-X, שני גרפים, אני יודע שהם דו צדדיים. כמה צבעים, אני, לכמה צבעים, אני אעשה את זה אחרת, לכמה צבעים אני זקוק כדי לצבוע אותם באופן כמו שתיארנו, ככה שלא יהיו לי שני קודקודים שכנים עם אותו צבע. כיוון שהגרפים מחולקים לשתי קבוצות, התשובה היא בפשטות 2,
גם ב-G, גם ב-H, אני יכול להחליט שקבוצה אחת היא הקבוצה האדומה, ככה, וקבוצה שנייה, הקבוצה הכחולה. גם פה, שתהיה לי קבוצה אחת כחולה, כחול כחול, וקבוצה שנייה, אדום אדום אדום. לפי ההגדרה של גרף דו צדדי, כל צלע היא מקבוצה אחת לשנייה. אחרי שצבענו ככה, קבוצה אחת בצבע א', קבוצה שנייה בצבע ב', כל צלע היא מצבע א' לצבע ב', ואין לי צלע שמחוברת בשני קודקודים מאותו הצבע. אבל זה עובד גם בכיוון ההפוך. אם אני יודע שמספיקים לי שני צבעים, אני מקבל חלוקה לשתי קבוצות. קבוצת הקודקודים שצבועים בצבע א', קבוצת הקודקודים שצבועים בצבע ב'. המסקנה היא כזו, בשפה של אותו מספר כרומטי, אפשר לומר שגרף הוא דו צדדי, אם, ושוב פעם, זה דו צדדי, אם ורק אם, המספר הכרומטי שלו הוא 2. מספיקים שני צבעים כדי לצבוע אותו. בואו נמחק את מה שקשקשתי, ונרד בליקס ונרשום את זה כמו שצריך. אז כעת משפט, אכפת לי שמשפט מסודר, אני גם מתחת, יהי G גרף, G דו צדדי, אם ורק אם המספר הכרומטי שלו הוא 2. אפשר לשאול הוכחה אתם רוצים, מה שהסברנו עכשיו זה די פשוט, פה זה אפילו לא הסבר כמו המשפט הקודם. זה ממש תהיה כאילו הוכחה מסודרת, וכיוון אחד, אם G דו צדדי, אנו יודעים שקיימות A ו-B זרות ולא ריקות, כך שקבוצת הקודקודים זה ייחוד של שתי הקבוצות האלו, ולכל צלע E ב-E קיימים A ב-A ו-B ב-B עבורם E שווה A פסיק B, שזו הגדרה היבשה של גרף דו צדדי כפי שניסחנו אותה בתחילת השעה הקודמת. מצב כזה, את כל הקודקודים בקבוצה A נצבע בצבע 1, כל הקודקודים ב-A נוכל לצבוע בצבע 1, נניח כחול, בסדר? ואת קודקודי B בצבע שני, נניח אדום. כל צלע מחברת בין קודקוד כחול לאדום, משמע אין צלע שמחברת בין שני קודקודים מאותו הצבע, לכן לפי ההגדרה של מספר כרומטי, באמת המספר הכרומטי הוא 2. שני צבעים מספיקים לי. אפשר, אני לא רוצה לעשות את זה כרגע, אני נעיר את זה בצבע אחר, שאפשר להתווכח על מה קורה כשאין צלעות. בסדר, האם בהגדרה היבשה של גרף דו צדדי, גרף שאין בו צלעות בכלל הוא סבבה, האם במספר הכרומטי, מה קורה כשאין צלעות, בפועל צבע אחד יספיק, כי אף אחד לא מדבר על אף אחד, אני לא רוצה להיכנס לעומק, זה מאוד לא דחוף לנו, הרי זה הפן הטכני שלי, אני אעיר את זה, זה באמת המקום לשים צבע טיל. בחרתי, בא לכם צבע אחר, אפשר לבחור כמובן צבע אחר. אפילו ההגדרה זה שהמקס דגרי זה 2, או שלא, לא חייב. לא חייב בעצם, סליחה. ההגדרה של מה? של גרף דו צדדי, אבל לא. דו צדדי, ההגדרה היא מה שרשמנו פה, אין קשר למספר הכרומטי. אנחנו מבינים באופן גם די מיידי שתחת משקפי מספר כרומטי דו צדדי זה אומר שמספר הכרומטי הוא 2, ולהפך גם בכיוון השני, בסדר? אם אנחנו יודעים שהמספר הכרומטי הוא 2, אפשר לסמן ב-A את קבוצת הקודקודים שצבועים בצבע 1 וב-B את קבוצת הקודקודים שצבועים בצבע השני, כדי לקבל קבוצות A ו-B כמו שההגדרה של דוץ דורשת. הן לא ריקות, כי מכל צבע יש קודקוד, אחרת לא יצטרך את הצבע הזה. קודקוד אחד
הן זרות, הן קודקוד עם שני צבעים, או שהוא כחול או שהוא אדום, והייחוד שלהן הוא V. כל קודקוד ב-V הוא או כחול או אדום. זאת אומרת, אם המספר הכרומטי הוא 2, אני יודע שהגרף הוא דו-צדדי. ולהפך, זעים ורעקים זה טוב שזעים ורעקים. מה עכשיו המסקנה הפרקטית? אז כך, ברמה הפרקטית, אם בא לכם במערכות, ככל שלבדוק שגרף הוא דו-צדדי זה פרקטי, כדי לבדוק האם גרף הוא דו-צדדי, פשוט נתחיל לצבוע אותו. נבחר קודקוד ונצבע אותו בצבע אחד. את כל השכנים שלו נצבע בצבע השני. את כל השכנים שלהם נצבע בצבע הראשון. וכן הלאה. אם הצלחנו לצבוע כך את כל הגרף בשני צבעים, אז הגרף דוץ. יופי, הגרף דוץ. אם לא הצלחנו, ונראה שני צבעים לא מספיקים, אז גם יופי. אני יודע מה התשובה. הגרף לא דו צדדי. זה נותן לי אלגוריתם טכני מאוד מסודר. גם לא כזה מסובך ונתן גרף לבקש מאדון מחשב לעשות את זה. כן, מגדירים כמו שצריך, מה זה צלע, מה זה קודקוד, מה זה מחובר. הוא יודע לקרוא את התמונה, אם הוא מספיק AI וזה. תשמע, תצבע את הגרף אם תראה דו צדדי או לא. וגם אנחנו יכולים לעשות את זה. אני אתן לכם דוגמה. עושה את זה בלוח הלבן. דוגמה ברמת מבחן, לא 30 ולא 15 ולא 10 נקודות, אבל כמה נקודות. הנה גרף, בואו תבדקו. האם הוא דו צדדי והרבה דברים נוספים שנלמד במה שנותר מהסמסטר. אם חוץ מההרצאה יש עוד שתי הרצאות. אז תראו דוגמה. גם דוגמה שעשיתי, כמו שזוכר בסמסטר הקודם, דוגמה ששלי פשוט צרובה לי בזיכרון, אז אני משתמש בה ככה הרבה. יש לנו את הגרף הבא. מאוד לא סימטרי, אני מתנצל. כן, שנייה, אני עושה את זה, אני עושה את זה טיפה יותר נורמלי. יש לי שישה קודקודים שיוצרים משושה. יש לי בפנים עוד שישה קודקודים שיוצרים איזשהו משושה קטן יותר, כבר אני צייר את הצלעות. רגע, בואו נעשה את זה ככה. הקשקושים האלה הם קודקודים, כן? ויש פה עוד קודקוד אחד, והצלעות מחוברות באופן הבא. זה מחובר לזה, זה לזה, זה לזה, זה לזה, וככה יש משושה, בא לכם חיצוני. יש משושה פנימי. והם מחוברים ככה, אם אני לא טועה. עוד ככה, אחד לכאן ואחד לכאן, ופה הם כולם מחוברים זה לזה. שטבח הבורא בכל העולמות, גרף מרשים, מכיל 13 קודקודים, מכיל, שאלוהים יסלח לי, אם אני לא טועה, 21 צלעות. האם הגרף הזה הוא דו-צדדי? עכשיו, להתחיל לנסות לחלק אותו לקבוצות, יש פה, זה שאלה בקומבינטוריקה דרך אגב, כן, בהינתן, 13 קודקודים, איך אפשר לחלק אותם לשתי קבוצות? בכמה אופנים ניתן לחלק אותם לשתי קבוצות? זה בעצם לבחור תת קבוצה כלשהי, זה 2 בחזקת N, אבל אני לא רוצה קבוצה זרה, זה פחות 1, לחלק את זה ב-2, כי אני בוחר קבוצה, אני בוחר את הקבוצה האחרת. כי זו שאלה שאם חושבים עליה אפשר לפתור אותה קומבינטורית, זה הרבה. כמו שגם אמרנו מקודם, אנחנו די לא רוצים לפתור את זה ככה. גם להסתכל על מעגלים, זה סיפור. לא, אני רואה פה מעגל, נגיד המעגל הזה. הולך מפה, לפה, לפה, לפה. וואלה, 4 צלעות. מעגל זוגי. יכול גם לעשות משהו כזה, מכאן לכאן, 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 לכאן. וואלה, 6 צלעות. מעגל זוגי.
אבל אני יכול להבטיח שעברתי על כל המעגלים? אי אפשר להבטיח את זה. מה כן אפשר לעשות? מה שתארנו עכשיו, לבחור קודקוד כלשהו, לא משנה איזה, ולצבוע אותו בצבע כלשהו, לא משנה איזה. נגיד נמשיך לזרום עם הכחול והאדום. אז נגיד שזה יהיה כחול. כל השכנים שלו, אני אצבע באדום. את כל השכנים שלהם, מי שמחוברים אליהם, אני אצבע בכחול. תראו שאני באמת צובע את כל מי שמחובר לאדום. את כל השכנים שלהם, אני אצבע באדום. זה מחובר לכחול, וזה מחובר לכחול, וזה מחובר לכחול. ואת כל השכנים שלהם, יש הפרק הזה אחד, אני אצבע בכחול, וסיימתי. ואני מסתכל על הגרף, ואני רואה שבאמת הצלחתי לצבוע אותו עם כמה צבעים. שניים. מה זה אומר על הגרף? זה אומר שהוא דו צדדי. ושוב, אם הייתי נתקע, אם הייתי מצליח, אם הייתי כמו שראינו בדוגמאות מקודם, לפני הפסקה, C3 ו-C5, איזשהו קודקוד שאמור להיות מחובר גם לאדום וגם לכחול, אז אני יודע שהוא לא דו צדדי. כי מספר החורמני צריך להיות 3. צריך קודקוד מצבע אחר כדי שזה יתקפל. בגלל שזה אם ורק אם, אז מספיק לנו להוכיח שזה שתי, שזה שתי צבעים וזהו, נכון? נכון, בגלל שזה אם ורק אם, שני צבעים מספיקים. ושוב, זה שזה אם ורק אם אומר לי גם שאם הייתי מקבל 3 צבעים, זה בהכרח היה לא דו צדדי. וזה מה שחשוב. יש כאילו אם היה לי כיוון אחד, אם זה 2 אז זה דו צדדי. ראיתי פה שזה 2, אז זה דו צדדי. זה הספיק לדוגמה הזאת. אבל אני רוצה משהו שעובד גם לצד השני. משהו שיכול להסביר, בינתן גרף, באופן, שוב, יחסית מהיר, למה הוא לא דו צדדי. וזה האם ורק אם. כי אם הוא דו צדדי, המספר הכרומטי שלו, הכי שלו, חייב להיות 2. משמע, שאם אני צובע גרף, ורואה שצריך 3 צבעים, אז הוא לא דו צדדי. יש לי את הדוגמה שלנו פה. שאלות נוספות על הדברים שעשינו כאן, חברים. מגניב, אז כאילו השיטה בעצם זה ממש לעבור ככה עם השכנים בצורה כזו ריקורסיבית, זה ממש אלגנטי הצביעה הזו. בהינתן גרף, שוב, משהו כזה ספציפי ברמה הטכנית, הדרך הטובה ביותר כדי להשתכנע שהוא אכן דו צדדי, או אכן לא דו צדדי, אם לא ראינו בעין את המעגל האי-זוגי, היא לצבוע אותו כמו שעשינו. חד משמעית. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה, חברים. אוקיי. אז עכשיו תראו. אמרתי לכם, הנושא הבא הוא קשירות, אבל יש לנו עוד כמה דברים יותר קטנים, פחות קשורים זה לזה, לומר על גרפים דו צדדיים, ו... מה שאני רוצה לומר, גדול זה אותו אחד, אבל אני חלק אותו שני דברים. אז תראו, הערה על גרפים דו צדדיים. אז אני אח שיש לנו איזשהו גרף G דו צדדי. קיימות קבוצות A ו-B, כפי הנדרש בהגדרה. לא שומע. כל המשפט שוב פעם, אם כי, בגלל שזה רק להעתיק ולהדביק, אני יכול לעשות את זה. אני יכול לעשות את זה גם בכתב, כן, אבל זה סתם טרחה. אז קודם כל לגבי סימון, אם אני רוצה לסמן מתמטית שהגרף הוא דו צדדי והקבוצות A ו-B הן אלו שמבטאות החלוקה הזאת שלו לשתי חתיכות, לשני צדדים, אני יכול לסמן את זה ככה. G שווה, מקום לרשום V פסיק E, לרשום A, B ו-E. ובמקום G שווה V-E. כלומר שרשום G שווה V-E ולהגיד בעברית שהוא דו צדדי. בסדר? אז זה קודם כל לגבי הסימון. אבל לא באתי לסימון, זה לא מה שפתחתי בשבילו הערה, אלא זה הנקודה הבאה. מכיוון שכל צלע ב-G מחוברת לקודקוד אחד ב-A ולקודקוד אחד ב-B, מספר הצלעות
שמחוברות לקודקודים ב-A שווה למספר הצלעות שמחוברות לקודקודים ב-B או לקודקודים ב-B. יתר על כן, זה המשפט הראשון, כל צלע מחוברת ל-A ול-B, זה אומר שבגרף דו-צדדי אפשר לרשום את הדבר הבא: כמה צלעות יש בגרף דו-צדדי, מה הגודל של E אם אתם רוצים, כמה צלעות יש בגרף דו-צדדי, אז אפשר לספור את כמה צלעות מחוברות ל-A, ששוב זה כל הצלעות, כל צלע מחוברת לקודקוד ב-A, כלומר לעשות סכום על כל הקודקודים ב-A ולחשב את הדרגות שלהם. ולכן זה A, אני כאילו רושם A במקום V, בסדר? אותיות כמובן זה לבחירתנו. אבל אני יכול לעשות את הדבר על B. כמה צלעות יש? כמה צלעות מחוברות לקודקודים ב-B? כלומר, לרוץ על כל הקודקודים ב-B, לרוץ על כל הקודקודים ב-B ולחבר את מספר הדרגות ששם. סתם למשל בדוגמאות שלנו, אם אני הולך אחורה, דוגמה הירוקה והכחולה. אז תגיד בדוגמה הירוקה. יש לי בסך הכל 4 צלעות. ואני רואה. הדרגות של הקבוצה A זה 2 ועוד 1 ועוד 1. 2 ועוד 1 ועוד 1. זה 4, זה כמו 4 צלעות. והדרגות של הקבוצה B, 2 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 0. וזה גם 4. מספר הצלעות שווה לסכום הדרגות של צד 1, שווה לסכום הדרגות של צד שני. אני יכול להגיד את זה לדגים, זה גם באש, כלומר זה נכון תמיד. לא מזיק אבל לראות דוגמאות. פה יש בסך הכל 6 צלעות. פה יש בסך הכל 6 צלעות. האם זה אינדר רכים? מה זה? האם זה תנאי של אינדר רכים? זאת אומרת, אם עכשיו יש לי תרגיל ואני מחשב את סכום הדרגות של שני הטורים האלה, אז אני יכול להסיק שה-G הוא דוץ? לא, תראה. הסכום הזה פה, הסכומים שרשמנו אותם, הם מניחים שכבר שהגרף הוא דו-צדדי, כבר מניחים שיש קבוצות A ו-B. אפשר לשאול את השאלה מעט אחרת. אפשר לשאול את השאלה, אם אני מצאתי שתי קבוצות, שאני לא יודע מה קורה עם הצלעות שלהם, לא יודע אם זה צלעות בינם לבין עצמם או מקבוצה אחת לאחרת. אני עוד לא יודע שהקבוצות האלה באמת עוזרות לי ברמת הדו-צדדי. אבל יש לי שתי קבוצות שאיכשהו סכום הדרגות של הקודקודים באחת וסכום הדרגות של הקודקודים בשנייה שניהם שווים למספר הצלעות. האם מזה שסכום שווה סכום שווה לצלעות אומר שהגרף הוא דו צדדי? פה אני אומר שלא. אפשר למצוא קודקודים שהסכום של הדרגות שלהם כן יהיה אותו כמו מספר הצלעות, אבל עדיין זה יצא במרכאות במקרה ולא יצא דו צדדי. אבל באיך שאנחנו עושים את הדברים, כבר מניח מלכתחילה שיש קבוצות A ו-B, מניח שהוא דוט, ואז מאפשר לי לרשום את מה שרשמתי, הנה סכום על A, הנה סכום על B. אז אני אומר, גם בדוגמה G מלמעלה, גם בדוגמה H למעלה, אפשר לראות את זה. אני רושם את זה כמו שגם ראינו בהרצאה ביום שני, יש את משפט הדרגות בצורתו הכללית, פעמיים הצלעות, זה סכום כל הדרגות על כל הקודקודים, אבל לפעמים נעים להגיד אותו גם ב... מקרים ספציפיים, אמרנו אותו מה קורה כשהגרף הוא רגולרי, את הניסוח הספציפי למקרה הרגולרי, ועכשיו גם אמרנו, תכלס סוג של משפט הדרגות, כשהגרף הוא דו-צדדי, אפשר לפרט יותר, לעומת הניסוח הכללי של פעמיים צלעות שווה סכום כל הדרגות. שאלות נוספות על מה שרשמתי פה בהערה? אז עוד דבר אחד שאני רוצה לרשום על גרף דו-צדדי, אני מוכן להתקדם הלאה. זה המושג של גרף דו-צדדי שלם. אז EG גרף דו-צדדי. אפשר לסמן את זה ככה כמו שאמרנו. הגרף נקרא דו-צדדי שלם. קונטרול A נקרא קונטרול זה, זה נמנת אותו קונטרול S. דו-צדדי שלם. אם כל הצלעות האפשריות בין A ל-B, אפשר למתוח בין A ל-B, בין קודקוד מ-A לקודקוד מ-B, קודקוד מ-A לקודקוד ל-B, נמצאות בו,
מבחינת סימון את הגרף הדו-צדדי השלם בין קבוצה עם, נעשה פה, לא יודע, M קודקודים לקבוצה עם N קודקודים, אפשר לסמן KMN, וכמובן גם KNM, שזה קבוצות, אין בהן חשיבות לסדר, תשימו איזה אינדקס איפה שאתם רוצים. בואו כמובן נרשום דוגמה, או אפילו דוגמאות, זה עדיף. אם אני אעשה מיליון קונטרול Z, נראה אם זה יגיע לאן שהייתי צריך. אז אני רוצה לחזור לתמונה הראשונה, בסדר? אז אף על פי שקונטרול Z הוא מהיר, רשמנו פה כבר לא מעט, לא, גם לתמונה הזאת. הופה, זה. אז הגרף G, הגרף G, straight G homey, הוא לא שלם. בטח שהוא לא גרף שלם K, זה בטח שלא, אבל גם לא דו-צדדי שלם. וואלה, כי יש פה הרבה צלעות שחסרות. מה עם V3 ל-V6? מה עם V5 ל-V4? וכן הלאה וכן הלאה. לעומת זאת, הגרף H הוא גרף דו-צדדי שלם. יש לי פה שתי קבוצות. אחת עם שלושה איברים, והשנייה עם שניים. אז הגרף הזה הוא תכלס מה שאמרנו שאפשר לסמן עכשיו בתור K2-3 או 3-2, אמרנו זה לא משנה. יש לי שני קודקודים, יש לי שלושה. שוב, זה גרף דו-צדדי, לא מותח צלעות בינם לבין עצמם, אבל מהקבוצה של השניים לקבוצה של השלושה, כל הצלעות האפשריות מתוחות, נמצאות, whatever. אז לגרף כזה אני קורא דו-צדדי שלם. בואו נשמור את התמונה הזאת, ונכניס אותה. לזה אולי נוסיף פה עוד דוגמה למשהו שהוא כן, שנייה אני טיפה אקטין את הדברים. זה יקיף את הכל, נראה אם זה יקיף לי את הכל. נראה לי שכן. אוי, פיססתי את הארבע. הוא לא קטן איתם, אבל סבבה. ואני יכול לעשות דוגמה נוספת, בואו נקרא לו G1 נגיד, או לא יודע, לא צריך אפילו שאותיות, אפשר לעשות את ה-K. נגיד אני רוצה להסתכל על K1-6. אז מי זה K1-6? זה יש לי קודקוד 1, ויש לי מצד שני 6 קודקודים. לא שספרתי נכון? ואת כל הצלעות ביניהן אני מותח. יש קונספט של גרף שהוא בא לשלושה קבוצות? כאילו אפשר בכללי, כן, להכין במקום לדו צדדי, לאיזשהו מספר כללי של צדדים, אבל זה מושג קצת יותר מתקדם, לא מסגרת הסילבוס שלנו. טוב. אפשר גם להוסיף פה, נגיד, K3-3, סתם כי יש לי מקום, אני יכול להוסיף, אז סתם ציורים נוספים. זה כאילו המושג, הסימון, כמו שהבטחתי לכם ביום שני, יהיה לנו עוד איזשהו סימון או שניים לגרפים מיוחדים, חוץ מ-P ו-K ו-N, יש גם את ה-K הזה. ואפשר אולי גם להעיר עליו דבר או שניים, כמו שעשינו על הגרפים הנפוצים ביום שני, לא יודע, על מספר הצלעות או מספר הקודקודים, או משהו בסגנון, משהו פתאום להצלעות, אני חושב שפה זה צלע פעמיים בטעות, נפתח את זה ככה, יאללה בואו נשמור את זה, נשים שם בפנים, למשל, נעשה הוספה. זה שקבוצה A שווה לקבוצה B מבחינת הכמות, זה לא, אין לזה התייחסות מיוחדת? לא, לא, לא יותר מדי. לא אמור לתת לי תכונות באמת יפות שכשהן שונות זו מזו, ברמה מבחינת מספר איברים לא מתקיימות, או לא אמור לתת הבדל רב במיוחד. אז שוב, 11 ו-7, איך מה שאני עושה. סתם, בואו שנייה נשים לב. נשים לב. בגרף K של MN יש M ועוד N קודקודים, כל אחד בקבוצה אחרת, קבוצה עם M, קבוצה עם M,
ויש M כפול N צלעות. קוראים את זה בדוגמה שלנו, כן? הגרף הזה יש לי פה 6 צלעות כי זה 2 כפול 3, פה יש לי 6 כי זה 1 כפול 6, פה יש לי 9, 3 כפול 3, ועל זו הדרך. הדרגה של כל אחד מ-M הקודקודים. בקבוצה אחת היא n, והדרגה של כל אחד מ-n הקודקודים בקבוצה השנייה היא n. אז ככה צמד חבל, זה הגרף. ושוב, אפשר כמו ש... דיברנו ביום שני, לשאול כל מיני שאלות. הנה הגרף, לא יודע, K 3, 1, K, לא יודע, 3, 4, K 3, 4, האם המשלים שלו דו צדדי, לא יודע, לא מיני שטויות כאלה. הנה גרף, מה המשלים? שאלות שאפשר לשאול, כמו שאמרנו ביום שני. אבל עצם המושג, דו צדדי שלם והסימון, אנחנו צריכים להכיר. בהקשר הזה סתם ממש מהיר, המשלים של זה בעצם נגיד M שמקיימים צלעות ביניהם וגם M? המשלים כן, כל הצלעות שלא נמצאות פה, צריך למתוח אותן, כלומר זה כל הצלעות בין A ל-A, כל הצלעות בין B ל-B. סבבה. ירד הסיכוי שבסוף זה M אמור להיות, זה לא M? כן, M, נכון, נכון, זה כאילו הפוך, כל אחד מחובר לאחרים, נכון בטח. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז אני, כמו שאמרתי, אחרי הנושא של דו-צדדי, רוצה להמשיך לנושא הבא הגדול בהרצאה הזו, הנושא של מה שנקרא קשירות, אבל יהיה כמה דברים להגדיר לפני. אבל זה לא קשור לדו-צדדי, אם כי עכשיו אמרתי נציג את מושג המעגל, יסותר באריכות. אז אני ארשום את הכותרת מסלולים, אם כי יהיה פה קצת יותר מושגים. חזרנו קצת, למדנו מה זה דו-צדדי ודיברנו על זה קצת באריכות. חזרנו, עכשיו חוזרים לאופי של ההרצאות הקודמות של הרבה הרבה מושגים בזמן קצר. אז יהי. G שווה V פסיק E. גרף. אני אגדיר כמה מושגים בזה אחר זה, ואז אני אדגים את כולם, בסדר, בציור, שלנו מסודר. אז דבר ראשון, סדרת קודקודים נקראת טיול, או הילוך. יוג'ין קורא לזה טיול, אבל הילוך, זה גם ווקינג באנגלית, נשמע לי מתאים יותר בעברית מאשר טיול. הילוך עם כל שני קודקודים שסמוכים זה לזה בסדרה, הם מחוברים בצלע, בגרף כמובן G שלנו. טיול נקרא מסלול אם אותה הצלע לא מופיעה פעמיים. עכשיו זה יותר בדיוק, לא, חשוב ששלוש פעמים זה בסדר. לא מופיעה יותר מפעם אחת. אם כל צלע מופיעה לכל היותר פעם אחת. אבל זה גם בהגדרה של הקבוצה, נכון? שזה לא... שאין צלע שחוזרת על עצמו. גם בהגדרה של מה? של ההגדרה של הקבוצה של הצלעות. כאילו 1, 2 לא יכול להופיע עוד פעם 1, 2, עוד פעם 1, 2. לא שמעתי שוב? אני אומר... נכון שעשינו את ההגדרה של גרפים, אז היה בקבוצה של הצלעות, אז היה 1-2 לדוגמה, קודקוד 1 עם קודקוד 2, הוא לא יכל להופיע שוב 1-2, לא? כן, אבל פה אני מסתכל על הסדרה של קודקודים, ואז אותה צלע בסדרה, לא בניגוד לקבוצה, יכולה להופיע יותר מפעם אחת. שוב, אני... בסדרה, סבבה. אני עוד מעט נרשום דוגמאות לכל המושגים.
דבר שלישי, מה שאני רוצה לרשום, מסלול נקרא מעגל, אם הוא מתחיל, הוא מסתיים באותה נקודה, באותו הקודקוד, כמו שכבר יצאנו להעיר היום. דבר רביעי, מסלול נקרא פשוט, אם אותו הקודקוד לא מופיע בו פעמיים, אם כל קודקוד מופיע בו לכל היותר פעם אחת. מעגל נקרא פשוט, אם כל קודקוד מופיע בו לכל היותר פעם אחת, למעט הקודקוד, קודקוד ההתחלה שמופיע פעם נוספת גם בסוף. יש פה סך הכל 4 או 5 הגדרות, הולך סופרים את זה. בואו נלך ללוח הלבן, נקשקש ונדגים את כולן. זה הרבה, זה clear all פשוט. אני צריך פה, אני רוצה לא מיליון קודקודים, אבל שיהיה לי פה כמה קודקודים שאפשר לעבוד איתם. אז נגיד... אלא את מה שרשמת בהגדרה של מעגל, ומעגל פשוט זה אותו דבר. לא, במעגל אני יכול ש... קודקוד יופיע יותר מפעם אחת, אסור לי שצלע תופיע מפעם אחת, בעוד שבפשוט אני גם לא רוצה שקודקודים יופיעו פעם אחת. כבר כמובן אמרנו, נדגים את הכל. עושה פה עוד קודקוד, whatever. בואו נמשיך מכאן עם קודקודים נוספים. נראה לי מספיק של מה שאני רוצה להמחיש, אני חושב. שאני חושב על זה. אני רוצה להוסיף עוד קצת של הספורט, מה שנקרא. נוסיף עוד אחד פה. רוצה שכאילו ימחיש את כל ה... שכאילו ימחיש את כל הדברים שרשמנו שם, בדגש על ההבדל בין מעגל למעגל פשוט שאני רוצה להמחיש. בואו נעשה אולי עוד צלע כזאת. לא, מספיק, יודעים מה זה מספיק. נותן להם שמות. קרא לו ג'י. קוראים ג'י הומי. שיהיה V1, V2, V3, V4, V5, V6, V7, V8, V9, V10. בסדר, 10 קודקודים. עכשיו, אני רוצה לרשום סדרות של קודקודים. ולהגיד שמה, זה טיול, זה מסלול וכן הלאה. אז טיול אמרנו צריכה סדרה של קודקודים שכל אחד מחובר למי שלידו. למשל, V1, V8, V9, V10, V9, V8, ונגיד V7, צורך הדוגמה, זה טיול. כל קודקוד בסדרה הזו מחובר בצלע למי שסמוך לו. V1 מחובר ל-V8, V8 ל-V9, V9 ל-V10, V10 שוב ל-V9, V9 ל-V8, V8 ל-V7. זה נקרא... טיול. עכשיו, הטיול הזה הוא לא מסלול, מכיוון שאותה צלע מופיעה פה פעמיים. אולי שנייה אני אקח את הציור, פה זה מסורבל קצת, אני אקח את הציור, בסדר? ואני ארשום בליקס את מה שרשמתי עכשיו.
זה קדום מדי. רגע. ממורכז כזה יפה. קח את ג'י, נשים את זה פה. את הג'י הזה אפשר להגדיל. סבבה. בוא נשמור את זה. ונחזור לליקס ונשים את זה שם, ויהיה לנו על מה להסתכל. למשל, שפה, תמונות. אוקיי. אז עכשיו אני יכול להסתכל למשל, סדרת הקודקודים, מה שעשינו שם מקודם, V1 ל-V8 וזה, V1, V8, V9, V10, ושוב פעם, V9, V8, ונגיד V7, היא טיול או הילוך, מכיוון שכל שני קודקודים שסמוכים זה לזה בסדרה מחוברים בצלע בגרף, V1 מחובר ל-V8, מחובר ל-V9 וכן הלאה. זה לא מסלול, זהו לא מסלול, מכיוון שיש פה צלעות שחוזרות על עצמן. למשל, הצלע בין V9 ל-V10. נקרא פה פעמיים. אז זה לא טוב. עכשיו, אם אני רוצה לתת... אני חושב ששלחו איזו הודעה על שיעור מחר, אבל זו הודעה אוטומטית, בפועל אין שיעור מחר, צריך להתקין את זה מהר. בהפסקה אני אשלח הודעה אולי. אם אני רוצה לתת דוגמה למשהו שהוא לא טיול, סתם קודקודים שלא מחוברים בצלע, זה נראה לי מספיק פשוט שלא נרשום את זה, אבל אני רוצה דוגמה נגיד למסלול, בסדר? אז סדרת הקודקודים, אז אני עושה V1, V2, V7, V6, V5, V7, V8, בסדר? משהו כזה. זה מסלול? לא מזז. V1 הולך ל-V2, הולך ל-V7, הולך ל-V5, הולך ל-V6. אני אמרנו V7 קודם. ושלך ל-V8 מצידי, היא מסלול. לא רק שבין כל שני קודקודים סמוכים בסדרה יש צלע בגרף, אלא שכל צלע מופיעה לכל היותר פעם אחת. אין לנו פה אותה צלע פעמיים, שימו לב. אותו הקודקוד V7 מופיע פעמיים, אני הולך כאילו צעד, צעד, ככה, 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 חוזר אליו שוב. אבל אותה צלע לא מופיעה פה פעמיים, אותה צלע זה מה שמגדיר מסלול. אם אין לי, כמובן שזה טיול, כמובן שכל קודקוד מחובר לזה של ידו, אז אני יכול להתחיל ולבדוק האם אותה צלע מופיעה פעמיים. באמת פה צלע לא מופיעה פעמיים. ושוב, הכוונה היא, כמובן לא 3 פעמים ולא 4 פעמים, אלא יכול יותר פעם אחת. אז מדובר במסלול. אבל מכיוון שאותו הקודקוד מופיע יותר מפעם אחת, וזה לא בקצה בהתחלה, מכיוון שהקודקוד V7 מופיע יותר מפעם אחת, זה איננו מסלול פשוט. או המסלול איננו פשוט. אם רוצים דוגמה באופן די דומה, לדוגמה האחרונה, אם אני אוסיף בסוף את הקודקוד V1,
כלומר, אחרי שעשיתי ככה, V1 ל-2, ל-7, ל-5, ל-6, שוב פעם ל-7, ל-8, אני אחזור במרכאות עם צלע נוספת ל-V1, אני אקבל מעגל. בעצם מסלול מעגל. עוד אני כל קודקוד מחובר לאחד האחר, ואין לי צלע פעמיים, אבל לא מעגל פשוט. בגלל ש-V7 מופיע שם פעמיים. שוב, בשביל ההגדרה להיות מסלול סלש מעגל, אסור שצלעות תופענה יותר מפעם אחת. אם גם קודקודים לא מופיעים יותר מפעם אחת, זה לא סתם מעגל, זה לא סתם מסלול, אלא זה מעגל פשוט, זה מסלול פשוט. סדרת הקודקודים, סתם של הדוגמה, V1, V2, V7, V8, V1 היא מעגל פשוט. כאילו מותר ש... כאילו מה שמקיים את המעגל שיופיע פעמיים. כמו שאמרנו, הקודקוד, כן, מה זה מעגל פשוט? כל קודקוד מופיע לכל יותר פעם אחת, למעט קודקוד ההתחלה, שמופיע פעם נוספת גם בסוף. הסדרה הזו למשל היא מעגל פשוט. זה להגדרות שלנו. שאלות מעניינות לא היום, לא יודע גם בהרצאה הבאה, אבל בוודאי בהרצאה האחרונה, זו שאחריה. שאלות מעניינות, האם יש מסלול שעובר על כל הצלעות בגרף? מעגל שעובר על כל הקודקודים? שאלות כאלה, שאנחנו בהחלט נשאל אותן כשהזמן יגיע, אבל כרגע זה לא היום, אנחנו עושים כרגע דברים אחרים. שאלות נוספות על המושגים שתיארנו פה? אז תראו, אני רוצה להעיר משהו. מה אני רוצה להעיר? על ההגדרה של המושג מעגל. אז הגדרנו כאן מעגל כמסלול, כמקרה פרטי של מסלול. מסלול שבמקרה, במרכאות, מסתיים באותו קודקוד שבו הוא התחיל. אם תסתכלו, לא יודע, נגיד וויקיפדיה, תכתבו מעגל בגרף, זה מה שהוא יגיד, בסדר? יגיד לכם מסלול שמתחיל להסתיים באותו קודקוד, או צומת, whatever, שפת וויקיפדיה יכולת, וויקיפדיה יכולת אחרת. אבל, אתם יודעים, יצא לי ללמד בכמה מקומות, לקרוא כמה טקסטים מתמטיים, מן הסתם, יוג'ין היחיד שיצא לי לראות שמגדיר הדברים מעט אחרת, וכרגלו של, כרגלם של קורסי הבדידה במכון, גם כשיוג'ין לא מלמד בפועל בקורס, כל החומרים וכן הלאה מנוסחים בשפתו ובלשונו, אז צריך להכיר. אצלנו בקורס הרבה פעמים מגדירים מעגל לא כמקרה פרטי של מסלול, אלא כמקרה אחר. במעגל קודקוד הסיום הוא שווה לקודקוד ההתחלה, בעוד שבמסלול הוא שונה ממנו. כלומר, ההבדל בין ההגדרות הוא בהגדרת מהו מסלול, ובשאלה מהו מסלול. לפי איך שאנחנו רשמנו, גם אם קודקוד הסיום שווה לקודקוד ההתחלה, ושוב, כל הסוד מחוברות וזה, זהו מסלול שנקרא מעגל, אבל, כן, אבל, אבל, איך פה זה, בעוד שלפי ההגדרה של, יוג'ין אוהב, בסדר? לכן יכול להיות שתקלו בזה בתרגילים וזה, במסלול קודקוד הסיום בהכרח שונה מקודקוד ההתחלה. שוב, זה מה שעשינו פה, זה מה שכל מי שמכיר חוסי יוג'ין עושה, וזה מה שיוג'ין עושה. כרגלם של הדברים האלו, האם אפס מספר טבעי? כמה שוברים על זה את הראש, המרצה הזה אמר ככה, המרצה הזה אמר אחרת, בפעם זה לא שונה כלום, בסדר? בכלל אתה יכול לפתור תרגילים,
אז גם פה זה לא אמור לשנות משהו יותר מדי, אבל שימו לב בכל זאת להגדרות. שווה, מה שנתנו פה בהערה, בעצם להיצמד להגדרה הזו, כי שוב, ככה בפועל רוב הטקסטים הכתובים שמופיעים במודל, בעצם מסתכלים על ההגדרה הזאת. שוב, מה ההבדל במה שאנחנו רשם למה שהערנו עכשיו בהערה? האם סדרת קודקודים שבה כל אחד מחובר לסמוך לו והצלע לא מופיעה פעמיים, ומסתיימת באותו קודקוד שבו היא התחילה, האם היא נקראת מסלול? מעגל היא נקראת בדוק. האם אני קורא לזה גם מסלול שספציפית הוא מעגל, או שזה לא מסלול? מסלול זה בהכרח משהו שמסתיים בקודקוד אחר מזה שבו הוא התחיל. אז את שאלה, אנחנו שואלים בשפת יוג'ין, התשובה היא כן. מסלול בהכרח מסתיים בקודקוד אחר מזה שבו הוא התחיל. זאת אומרת, מעגל הוא בעצם לא מסלול על פי יוג'ין? נכון. ומסלול הוא לא מעגל. בניגוד לאיך שאנחנו רשמנו. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה, חברים. אוקיי. אז בואו נצא להפסקה. כרגלנו, בקורסנו אנחנו ניקח הפסקה של 10 דקות נטו, נכון? אז נחזור ב-6 ודקה. וכשנחזור נראה איך זה קשור לכותרת שנתנו קודם, המושג של כשירות, לא. תכף יש דברים אחרים שאני רוצה להגיד, אבל בשעה הבאה נראה את מושג הכשירות. מפסיק. טוב, חברים, בואו נמשיך. סיבוב אחרון. אז ככה. מה אני רוצה בעצם לומר פה? אני רוצה, לפני שנגיד אותה, שוב, מה שאתם בכותרת, המושג של כשירות, נדבר על שני מושגים נוספים. שנקראים מרחק וקוטר. זה מושגים מעניינים, אני כבר אתן במרכאות דוגמאות מהחיים, שנראה למה. אבל זה קשור עדיין למסלולים, למעגלים וכיוצא בזה. מרחק וקוטר. אז יהי ג'י גרף. בהינתן מסלול כלשהו, האורך של המסלול ועכשיו זה אחרת. אתם מסלול בגרף, מספר הצלעות במסלול נקרא האורך של המסלול. למשל, בדוגמה האחרונה, האורך של המסלול הזה הוא 6. יש פה 6 צלעות, שימו לב, 7 קודקודים, פירוש הדבר 6 צלעות. ההגדרה יכלה די באותה המידה להיות כמה קודקודים יש, ואנחנו מוסיפים אחד, אבל ההגדרה היא כמה צלעות יש. אני מבקח על זה, נכנס לעומק עכשיו. אז זו ההגדרה של אורך. עכשיו, כעת מהו מרחק? אז כעת יהיו בהינתן שני קודקודים U ו-V, המרחק בין U ל-V מסומן ב-DUV, ככה סומן D של UV, D יעני distance, בסדר? זהו אורך המסלול הכי קצר בין שני הקודקודים. בואו נסתכל על הדוגמה שלנו. המסלול שתיארנו פה הוא מסלול בין V1 לבין V8 מאורך 6. למשל, בדוגמה שלנו, הדבר הזה הוא מסלול באורך 6 בין שני הקודקודים V1 ו-V8. זהו לא המרחק ביניהם, כן, זהו לא המסלול הקצר ביותר ביניהם.
המסלול הקצר ביותר בין שני הקודקודים זה פשוט הצלע הזאת, נכון? צלע אחת, אי אפשר למצוא משהו קצר יותר, קצר יותר מצלע אחת, ולכן המרחק יהיה אחד. בין הקודקודים V1 ו-V8 יש צלע, והיא מהווה מסלול באורך אחד, זהו בוודאי המסלול הקצר ביותר. אין מסלול בלי צלעות בכלל, כן? קצר ביותר בין שני הקודקודים, ולכן המרחק בין שני הקודקודים בדוגמה שלנו, V1 לבין V8, הוא 1. אם אני לוקח שני קודקודים סתם בגרף ושואל מה המרחק ביניהם, זה לא כזה פשוט. אני אתן לכם דוגמה נוספת. מה המרחק בין V1 לבין V6 בדוגמה הזאת? אז אני מסתכל על V1 ועל V6. אני אומר לעצמי, וואלה, אם אני מתקדם צעד אחד מ-V1, אני לא מגיע ל-V6, נכון? אני יכול להגיע ל-V2 ול-V8. אלה שני הקודקודים שמרוחקים מ-V1, מרחק של צלע אחת. אם אני מרשה לעצמי לעשות שני צעדים, אז אני אוכל להגיע גם ל-V9 ול-V7 ול-V3 וגם ל-V7 בדרך הזאת, אם אתם רוצים, כן, תוך שני צעדים. זה כאילו, אולי אני מספר אותם, זה כאילו צעד מספר 1. לא משנה איך אני עושה צעד מספר 1, אני לא אגיע ל-V6, אלה כבר צעדים מספר 2, לא משנה באיזה אופן אני אבצע את צעד מספר 2. אני לא אגיע ל-V6, ועכשיו רק בצעד השלישי שאני אעשה, רק בצעד השלישי שאני אעשה, אני אגיע ל-V6. כלומר, מהו המרחק בין V1 לבין V6? המרחק הוא 3. כי המספר המינימלי של צעדים שאני צריך לעשות כדי להגיע מאחד לשני הוא 3 צעדים. שנייה, אני מחק את זה כי זה ציור, זה לא ציור על ה... בזה, זה ציור על המסך, כזה, זה יורד איתנו. בניסוח מעט שונה, מרחק הוא מספר הצעדים המינימלי, המרחק DUV, בסדר? מרחק DUV הוא מספר הצעדים המינימלי הדרוש לנו כדי להגיע מ-U ל-V. כמובן, דרך הצלעות שמחברות את קודקודי הגרף. יש דרך לחשב את זה שזה לא ויזואלי? מה זה? יש דרך לחשב את המרחק שבצורה לא ויזואלית? כל מקרה לגופו, אם אני יודע מה ההגדרות של הגרף, הרי גם אם נותן לי ויזואלי, צריך משהו מגדיר אותו, אז אני יכול לנסות לחשב אותו. אבל אני רוצה שנשים לב, קודם כל, זה היה לי בראש, צריך להגיד את זה, אני מדי פעם אני מעיר את זה בהרצאה. יש, אני לא רוצה להבטיח שבמבחן יהיה, לא יהיה, בבוחן ספציפית של הקבוצה שלנו לא היה, ואתם יודעים את זה גם מבדידה אחד, הגדרות שצריך לדעת ולרשום במבחן. זה נראה לי שאלה מתנה, לזכור את ההגדרות, מישהו צריך את ההגדרות, קשה לצור תרגילים. זה לא רק טוב לפתרון השאלות אל עצמה, זה טוב לפתרון כל המבחן. אבל מזיכרונות טריים מסמסטר בית האחרון, הרבה סטודנטים שביקשו מלהגדיר מרחק, אמרו זה המסלול הכי קצר. המרחק זה לא המסלול הכי קצר, זה לא זה. מרחק זה האורך של המסלול הכי קצר. זה כמה צעדים יש שם. מספר הצעדים המינימלי. עכשיו מה שאני רוצה לומר, זה שאם נסתכל על הדברים כמו שהם, כשאלה כללית, בהינתן גרף G כלשהו וקודקודים U ו-V כלשהם, מהו המרחק ביניהם זו לא בעיה פשוטה. זו בעיית קיצון. אני רוצה למצוא מינימום לאיזשהו משהו. לא לפונקציה fx שווה x בריבוע, אבל לאיזשהו משהו. אני רוצה למצוא קיצון. לכן הבעיה באופן כללי של מציאת מרחק היא לא בעיה שמובן מאליו. איך לפתור אותה. לא שנייה, אני ארשום את זה. אז... מה, אני ארשום את זה בהערה? שבטבע אחר, בסדר? זה חצי חשוב, חצי לא.
אילת זה אומר בעצם שאנחנו מסתכלים על המינימום של הצעדים ולא של המרחק. לא הבנתי את השאלה. כששואלים אותי מה המרחק המינימלי בין V1 ל-V8. שוב, המרחק הוא לא מינימלי, המרחק זה הוא, נקודה. המרחק הוא המספר הצעדים המינימלי. אוקיי, טוב. כמה קפיצות אני צריך לעשות, כמה קפיצות יספיקו לי, כמובן בדרך מסוימת, לא בכל הדרכים, כדי להגיע מ-U ל-V. כמה צלעות אני חייב לעבור. אז אוקיי. בדוגמה שלנו למשל, אולי נוסיף את זה, אמרנו שמ-V1 ל-V6 אני צריך ללכת לפחות, אבל זה מספיק, שלושה צעדים. כדי להגיע מאחד לשני. מכיוון שמצד אחד יש דרך להגיע מאחד לשני מ-V1 ל-V6 בשלושה צעדים, ומצד שני אין דרך לעשות את זה בשני צעדים. לא משנה כמה תנסו, לא תגיעו. לכן המרחק הוא 3. עכשיו אני רוצה להעיר, אני רק רוצה עוד פעם, א' להדגיש, המרחק הוא לא המסלול הקצר ביותר, או משהו כזה, אלא אורך המסלול הקצר ביותר. דבר שני, מציאת מרחק, כן, באופן כללי, מציאת מרחק היא בעצם בעיית קיצון, למצוא אורך מינימלי. זאת המסלול עם האורך המינימלי, והמרחק הוא האורך הזה, שזה מדגיש שזה מה שעשינו באחד. זה לא מובן, לא תמיד מובן מאליו. לא תמיד מובן מאליו, היכולת למצוא מרחק. או בשאלות שאתם נשאלים, כמו תמיד אני אומר את זה בכל קורס מתמטי, בכל מוסד שבו אני למד, בכל מסלול שבו אני למד, אתם מקבלים שאלות שאפשר לפתור בזמן סביר. תיארתי פה, תוך כדי הדוגמה של ה-V1, תיארתי פה איזושהי דרך למצוא מרחק. משהו אלגוריתמי שיכול להיות מאוד לא יעיל, אבל עדיין. לכו את כל הקודקודים שרחוקים מרחק של צעד אחד. כל השכנים, אם אתם רוצים. הגעתם לקודקוד השני? יופי, מצאתם שהמרחק הוא אחד. לא הגעתם? לכו אל השכנים שלהם. תעשו צעד מספר 2. יש בעיה כזו שנקראת הנוסע המתמיד, לא משהו כזה שזה לחישוב. הסוכן הנוסע, זה משהו קצת אחר, אבל אולי ניגע בזה גם. הגעתם לקודקוד אחרי שני צעדים? פיצוץ. לא הגעתם? לכו צעד שלישי. פה כבר צעד שלישי להגיע לכאן, וצעד שלישי להגיע לכאן, וצעד שלישי לכאן, וצעד שלישי לכאן. יש גם למטה צעד שלישי לקודקוד שלא רואים בכלל. הו, אחרי צעד אחד לא הגעתם, אחרי שני צעדים לא הגעתם, אחרי שלושה הגעתם, על כוחכם, 3 הוא מספר הצעדים המינימלי שדרוש לנו כדי להגיע מ-V1 ל-V6. משמע, המרחק בין V1 ל-V6 הוא 3. ואז בעצם איזשהו דרך אלגוריתמית מסודרת טכנית להגיע, להבין מהו המרחק. להתקדם צעד צעד עד שפוגעים. אבל ככלל זה לא פשוט. מה אני עוד רוצה לומר על מרחק, לפני שנדבר על המושג של קוטר, שהוא קצת יותר מורכב, ולכן קצת יותר מעניין, זה שמרחק מקיים כמה תכונות בסיסיות שהיינו מצפים לנו לקיים. בסדר? זה אני כן ארשום בצבע כזה, אבל לא דחוף, לכן אני קורא לזה הערה. אז המרחק בין קודקודים מקיים כמה תכונות נחמדות, שהיינו מצפים שהוא אכן יקיים אותם. דבר ראשון, המרחק בין קודקוד לעצמו הוא 0. אני יכול לקחת את הקודקוד עצמו, אני חושב את זה כעל מסלול בלי צעדים בכלל, והגעתי. מה המרחק מראשון לציון לראשון לציון? 0. כמובן שבתוך ראשון אני כבר חושב על בתים שונים, משהו אחר. אבל אם אני רוצה להגיע מנקודה לעצמה, אני עושה 0 צעדים. דבר שדומה, המרחק בין VU שווה למרחק בין UV. זה נכון, כי בגרפים שלנו אין חשיבות לסדר, הם לא מכוונים. כמו שדיברנו לפני שבוע וחצי כשהתחלנו את הנושא, דיברנו על זה שאם אני רוצה להגיע, יוצא מהמכון, נשאר 8,
עם האוטו ורוצה לנסוע 10 מטרים ימינה, זה עניין של שנייה, יוצא משער 8, רוצה להגיע ל10 מטרים שמאלה, זה לפנות ימינה, זה לפרסס וכן הלאה. זה יותר זמן, כי יש משמעות לכיוונים. זה לא תמיד נכון, זה לא נכון בגרפים מכוונים, אבל בגרפים שלנו שאין בהם כיוון, הצלעות הן קבוצות, כמו שוב, דיברנו באריכות רבה בהרצאה ביום שני הקודם, אנחנו יודעים שזה עובד. דבר שלישי, אפשר לקרוא לזה אי שוויון המשולש אם אתם רוצים, אבל זה לא כזה חשוב. המרחק בין U ל-V תמיד קטן שווה מהמרחק בין U ל-W ועוד המרחק בין W ל-V. אי שוויון זה, אש כזה, אי שוויון של פרופות, אי שוויון זה נקרא אי שוויון המשולש, לא שמעתם אותו בהקשר מעט שונה באינפי או משהו כזה, הוא תכלס מדבר על מה אנחנו מכירים מהגיאומטריה של הבית ספר, לכן נקרא משולש. במשולש צלע אחת תמיד קטנה מהסכום של שתי הצלעות האחרות. ללכת מ-U ל-V תמיד קצר יותר מללכת דרך W, מלעשות עיקוף דרך W. המקרים הקיצוניים שבהם W נמצא ממש על הדרך, אז זה שווה. לכן זה לא קטן ממש, אלא קטן שווה. אבל תמיד יותר קצר ללכת דוך, כן, תכלס, ניסוח תכלסי. תמיד יותר קצר ללכת ישירות מלעשות עיקוף דרך W בדרך. ובאמת השווה נובע רק מהסיטואציה של W בעצם בדרך? כן, נמצא ממש על על הדרך. נוסע לא יודע, יום ראשון, בסדר, יום ראשון, הייתי בגולן, הייתי ברמות, מי שמכיר, ונסעתי לראשון. אז זה כביש 6. ועצרנו בתחנת הדרך הזאת הגדולה של הדור אלון, או הטבע שם, שני הצדדים, נכון? וזה כאילו ממש על הדרך. אף אחד לא יודע, הם באים לריב ברמת המטרים, אז אתה יורד וחוזר, כן? אבל זה ממש על הדרך. אם הייתי רוצה לעבור, נגיד, היה איזשהו כמה מחשבה, ביום ראשון הייתי עובר דרך מודיעין, להחזיר את האוטו לאבא שלי או משהו כזה, אז זה עיקוף. הרבה יותר קצר, או לפחות יותר קצר, להגיע מרמות לראשון, דוך, מאשר לעבור דרך מודיעין בדרך. שוב, זה מאוד מאוד הגיוני, לא נכנסתי עכשיו לניסוח פורמלי של ה... פחות, כי זה אמרתי, הערה, זה פחות דחוף לי, רק שנראה שזה קיים, זה נחמד. עכשיו, לפני שאני מתקדם מושג קוטר, שהוא קצת יותר מעניין, שאלות על הדברים שתיארנו פה? אוקיי. אז תראו, מה זה קוטר? עכשיו כעת, בהינתן גרף G, הקוטר של G מסומן DG, או DIMG, כל אחד שיחשוב בלב איך אומרים קוטר באנגלית, או עם די קטנה, לא כזה משנה. וזהו המרחק הגדול ביותר בגרף. נשים לב, וחשוב, זה לא אורך המסלול הכי ארוך בגרף. זה בולד. אלא המרחק הכי ארוך, הכי גדול. בין כל שני קודקודים יש מרחק, יש מרחק, אורך המסלול הכי קצר ביניהם, ומבין כל המרחקים, המרחק הכי גדול, הקוטר זה המרחק הכי גדול. פעם עכשיו דמיינתי, זה לא חייב להיות באמת הקוטר, נכון? נגיד יש מין ספירלה כזאת. שוב, זה ההגדרה של קוטר בגרפים, כן? ספירלה זה מחשב ויזואלית שיכולה לראות גם אחרת. אוקיי, אוקיי. פה למשל, בדוגמה הזאת, אני יכול למצוא פה מסלול עם איזה 10 צעדים, זה לא מה שצריך לעשות. כדי למצוא קוטר, מה לכאורה אני צריך לעשות? בהינתן כל זוג וזוג של קודקודים,
למצוא את המרחק ביניהם, למצוא את המרחק ביניהם, כמו שתיארנו מקודם, ואז אחרי שיש לי רשימה של כל המרחקים, המרחק בין V1 ל-V8 זה 1, בין V1 ל-V6 זה 3, וכן הלאה, אחרי שיש לי רשימה של כל המרחקים, אני יכול להגיד וואלה, מי הכי גדול? אתה? אתה הקוטר. כלומר, למצוא קוטר זה אפילו פחות פשוט מלמצוא מרחק. שווה אולי לומר את זה. אז הערה, מציאת קוטר היא בעיה לא פשוטה, כן ככלל. היא בעיה לא פשוטה. לב בעיות כאלו, נהוג לקרוא בעיות מקסימום מינימום, או מינימום מקסימום, כאילו אתה קורא את זה. כדי למצוא מרחק צריך לעשות מינימום. כן, מרחק הוא מינימלי. ומבין המרחקים, אנחנו מוצאים את המקסימלי. עכשיו לבעיות, אני נוגע בדוגמה במרכאות מהחיים עצמם לגבי קוטר, אלה בעיות מקסימום מינימום, מינימום מקסימום שמאוד נפוצות בחיים. בסדר? נניח, אני לא יודע חושב לא מכון, יש משום המיליון סטודנטים שקבלים הצטיינות, אבל לבריאות. נניח שבמוסד אקדמי אומרים, תקשיב, אנחנו רוצים לתת תעודת הצטיינות לשלושת האחוזונים העליונים של הסטודנטים, מבחינת ממוצע ציונים. זה שלושת האחוזים העליונים, שוב פעם זה הוואטסאפ לא קטעתי ממנו, שלושת האחוזים העליונים שיקבלו תעודת הצטיינות. עכשיו, איך אתה יכול להגיד לסטודנטים מי יקבל תעודת הצטיינות? הם לא יודעים את האחוזים. הסטודנטים לא רואים ממוצע של החברים שלהם. אתה צריך להגיד להם, תקשיבו, זה המספר שאותו אתם צריכים לעבור, כן? נניח 95, 3% מה... 95, מה שנקרא אחוזון ה-97, 3% מהסטודנטים יש להם ממוצע 95 ומעלה. אז אתה אומר, לקראת סוף השנה, סטודנטים, ממוצע 95, מי שיש לו מעל זה יהיה מצטיין, שיבוא לטקס. מה אנחנו בעצם עושים פה? מי שקיבל 100 הממוצע בדוק יהיה במצטיינים, הוא לא מעניין אותי. אותי מעניין מבין המקסימליים, מי הכי קטן. מה הציון המינימלי מבין אלה שהם הכי גדולים, כדי שאני אוכל לקבל תעודת הצטיינות. זה שהדוגמה בעיית מינימום מקסימום. פה זה כאילו הפוך, מבין המינימלי, בואו ניקח את הכי גדול. אתם רוצים דוגמה דומה, אז 3% תחתונים אנחנו מעיפים במכללה. אז מה הציון המקסימלי שעד אליו תעף מהמכללה? זה בעיה לא פשוטה, אבל שוב, בדוגמה ספציפית, בזמן סביר, וכל התרגילים שאתם מקבלים, התרגילים שאפשר לפתור בזמן סביר, זה משהו שאפשר לעשות. פה למשל, אם אני לא מציג, ככה גם הגרף בנוי, אז די קל לראות את זה, כנראה שהמרחק, שוב, לא המסלול, המרחק הכי גדול הוא בין V10 ל-V4, נכון? כדי להגיע מ-V10 ל-V4, במרחק, אני יכול לעשות שוב אותם מסלולים מאוד מטורללים, אני יכול ללכת לכאן ולכאן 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 ולכאן, לא יודע, כל מיני שטויות, פה אני חוזר לצל הפעמים, זה טיול, זה לא טוב, אבל עדיין, זה לא מה שאני מחפש, אני מחפש את המרחק הכי קצר, מ-V10 אני חייב ללכת לפה בצעד אחד, וחייב ללכת לפה בצעד שני, עכשיו בצעד השלישי אני יכול להגיע לכאן, או לפה, זה לא מעניין כל כך, ואז בצעד הרביעי לפה, אני לא יכול להגיע קרוב יותר בצעד הרביעי, אני יכול להגיע גם לכאן בצעד הרביעי אם אני רוצה, ואז צעד חמישי לכאן, וצעד שישי לכאן. כלומר, אי אפשר להגיע מ-V10 ל-V4 בפחות משישה צעדים, אפשר ביותר. אז זה צריך שזה יהיה מינימלי, אוקיי. זה המינימלי, זה המרחק, מה שכבר אמרנו. המרחק בין V10 ל-V4 הוא 6. אי אפשר להגיע מ-V10 ל-V4 בפחות משישה צעדים. זה האורך המינימלי של מסלול. אני ארשום את זה. אז למשל, אני ארשום את זה פה. למשל, בדוגמה שלנו, המרחק בין, מי זה היה? V10 ו-V4 הוא 6. מספר הצעדים
המינימלי הדרוש לנו כדי להגיע מ-V4 ל-V10. אין זוג קודקודים נוסף שהמרחק ביניהם הוא יותר מ-6. שוב, זו לא טענה מובנת מאליה, אבל אני מסתכל, כי לא עברתי באמת, לא עברנו באמת ביחד על כל זוג אפשרי של קודקודים. לא עשינו V1 עם V2, V1 עם V3, V1 עם V4. לא עברנו על כולם כולם כולם. אבל מאיך שהגרף נראה, אני מרשה אצלי לומר בפה מלא שלא תמצאו פה קודקודים ששוב, לא מסלול, אפשר לתאר מסלול ארוך יותר עם 8 צלעות, לא מסלול, שהמרחק, מספר הצדדים המינימלי ביניהם, הוא יותר מ-6. יש בה הרבה זוגות של קודקודים בגרף, יש לא מעט זוגות קודקודים בגרף, לבחור 2 מתוך 10 זה C של 10.2, זה 45 זוגות אם אני לא משקר. אבל אין קודקוד, אין זוג קודקודים שהמרחק ביניהם, מספר הצעדים המינימלי, הוא יותר מ-6, כך המרחק המקסימלי בגרף. תזכרו שמרחק זה אומר אורך מינימלי. האורך המינימלי, המקסימלי, בגרף הוא 6, כלומר הקוטר של אותו גרף G שלנו הוא 6. רגע, אחד אחד. כן, לא, לא 0-0, מישהו שישאל קודם. אני אומר, חוץ מלעבור אחד אחד או להסתכל ויזואלית, יש איזה, לא יודע, משהו, איזה כלל הדרך. אני תיארתי מה עושים, איך מוצאים מרחקים. מתחיל מקודקוד, עובר על המעגל הקרוב, השכנים שלהם, מה שאני פוגע בקודקוד השני. לעשות את זה על כל זוג קודקודים. בזמן סביר, שוב, אנחנו מסתכלנו על מה נראה הכי ארוך, וסמכנו על היכולת שלנו. תיאורטית, גרף כללי, אני מבקש ממחשב, מקווה שהוא יספיק בזמן סביר לעשות את זה. זהו, צריך לחשוב על דרכים טובות יותר לעשות את זה, אבל זה חורג ממה שאנחנו רוצים לעשות כאן. סדר גודל מאוד גדול שאתה מבקש ממחשב לעשות את זה, לא? כן, אבל לא נראה לי מגיע לעצר, נכון? זה לא עד כדי כך גרוע. אני צריך לעבור על כל הקודקודים, שזה אין בריבוע, כי זה אמנם כאילו עצרת, אבל העצרת מצמצמת. זה n כפול n פחות 1 חלקי 2, זה מספר הזוגות האפשריים. ולכל זוג כזה אני בודק את כל הקודקודים, שזה גם משהו פולינומי, נראה לי. ואני לא מחרטט. אבל זה עדיין לוקח זמן. זה לא לוגריתמי או משהו כזה. אנחנו נלמד שיטות כאילו על גרפים יותר גדולים בתואר, או שזה... עכשיו בגדול זה מה שאנחנו יכולים ללמוד על גרפים מסוימים. כי אני יודע שנגיד, למשל בגוגל מפות, הם לא מחשבים את כל האופציות האפשריות, יש משהו דיקסטרה, משהו כזה, יש איזשהו חוק שהוא מסנן הרבה מהאופציות. לא רוצה לערבב כל מיני דברים. הדיאקסטרה, בלי להיכנס למה זה אומר, כן? הגרפים של גוגל הם הגרפים הרבה יותר מסובכים מאלה שלנו פה. בדרך כלל יש, הם מכוונים, בדרך כלל גם מה שנקרא ממושקלים, כבישי אגרה, לא כבישי אגרה, אני צריך לעלות על מעבורת כדי לעבור, יש גבול מדיני באמצע, כל מיני שיקולים שמשקלים, נותנים משקל לצלעות השונות בין הגרפים. מה שהאלגוריתם בגדול עושה, הוא מוצא את באמת המסלול הקצר ביותר, בין שני קודקודים. אם באמת הגרפים שלנו סטנדרטיים, אז מוצא את באמת הכי קצר, אפשר לעשות זה, אבל אחרת, בגדול זה מה שתיארתי. כן, אפשר טיפה לשפר אותו, אבל בגדול זה, קח קודקוד, תסתכל על כל השכנים שלו, תסתכל על כל השכנים שלהם, וכן הלאה וכן הלאה, עד שתפגע בקודקוד שלך, שאליו אתה רוצה להגיע, וזה המרחק המינימלי, וכמו שאמרתי, בגדול, באופן כללי, זה זמן הריצה או משהו פולינומיאלי, גרפים ספציפיים כמו עץ או משהו כזה, אפשר קצת לשפר את זה,
לפולי לוגריתם, כלומר זה לא יודע, מספר הקודקודים כפול לוגריתם שלו או משהו בסגנון, אבל זה לא הרבה יותר טוב ממה שתיארתי עכשיו, וב' זה מוצא את המרחק בין שניים נתונים, זה לא מוצא את הקוטר. הקוטר זה המקסימלי בין כולם, אני אמור למצוא את כל המרחקים, ואז ביניהם להגיד, טוב, בוא נמצא את אדון מקסימלי. אני, אחרי שמצאת את כולם, אני פשוט אומר מה המקסימלי. מה שזיג על המרחק, סתם כדוגמה מהחיים, על קוטר, סליחה, כדוגמה מרחות מהחיים, יש איזשהו חוק, מה זה גם סמסטר ב', חוק לא אמיתי, כן, אבל עדיין, בפייסבוק, לא יודע, כל אחד בסושל מדיה, שבה הוא נמצא, פייסבוק שבה של זקנים, נכון? אני לא כזה צעיר וגם לא כזה זקן. בפייסבוק, לא יודע, נגיד יש 2.5 מיליארד משתמשים, אז יש את האנשים שפותחים פרופיל רק כדי להיכנס לקבוצה או משהו כזה, ואלה הם חברים בכלל, עזבו אותם שנייה בצד, כדי שהטענה שלי תהיה תקפה. טענה אומרת שלא משנה איזה שני אנשים אתה לוקח בפייסבוק, על ידי אם אתה קופץ דרך חברים המשותפים, mutual friends, תוך 5-6 קפיצות אתה יכול להגיע בין כל שני אנשים שונים. בסדר? אתה בוחר את, לא יודע, ההודי אחי, עם השם הכי מוזר בפייסבוק, אין לך שום קשר אליו, אתה מחובר לאיזשהו מישהו, חבר של איזשהו מישהו, שהוא חבר של עובדת של איזה זקן, שהיא הודית, והיא חברה של איזשהו הודי, והוא חבר של ההודי הזה בפייסבוק. שוב, עזבו שנייה פרופילים של לא חברים של אף אחד, בין כל שני פרופילים בפייסבוק, אתם יכולים על ידי 5, 6, 7, לא יודע, לא זוכר מה המספר שפעם נקבו בו, 6, 7 קפיצות דרך ה-mutual friends, להגיע מכל פרופיל לכל פרופיל. אם אני חושב על זה ברמת הגרפים, הפרופילים בפייסבוק הם הקודקודים, להיות חברים אחד לשני זה להיות מחוברים בצלע, השכונה של קודקוד זה כל ה-mutual friends שלו, אז אני יכול להגיע ממני אפילו לחבר משותף שלי שהמרחק בינינו אחד על ידי המון המון קפיצות. אבל זה לא מעניין, אתה רוצה את המרחק המינימלי. אז מבין המרחקים המינימליים, מי הכי גדול, מה שני האנשים שביניהם אתה חייב לעשות הכי הרבה קפיצות כדי להגיע מבחינת המספר המינימלי, אז אומרים שזה 6 או 7. כלומר, אם אני חושב על פייסבוק כעל 2.5 מיליארד משתמשיו כעל קודקודים בגרף, ועל האם יש בינינו חברות כצלע, הגרף הזה, הטענה היא שהקוטר שלו הוא 6 או 7, משהו כזה. כל עוד אני מבטר מראש על הקודקודים שהם אנשים שאין להם אף חבר, או משהו בסגנון. זה למשל בעיה במרכאות מהחיים, לא כזו שיבושית, אולי זק משתמש בעלי דברים, אני לא יודע. לדעת מה הקוטר של גרף רשת החברתית פייסבוק, מה המספר המקסימלי של צעדים שאני צריך לעשות כדי באמת להבטיח שלא משנה איזה זוג פרופילים אני אסתכל, אני אוכל להגיע עם אותו מספר צעדים מאחד לשני דרך שוב חברים המשותפים. אז זה למשל קוטר במרכאות מהחיים, שזה משהו, זה קצת מפתיע, כן? אם יש לי 2.5 מיליארד משתמשים, לא משנה איזה שניים אתה בוחר, תוך 6 צעדים תגיע. זו הטענה, אני לא יודע אם, שוב, בפועל היא לא נכונה מתמטית, כי יש כל אלה שאין להם החברים, שאין להם את החברים. אבל הטענה, אם אני מוריד אותם, היא בסך הכל די נכונה. תוך 6 צעדים אפשר להגיע כל אחד לכל שני. שאלות על הדברים שאמרנו פה בדקות האחרונות? אוקיי. אז תראו מה אני עוד רוצה לומר פה על קוטר, עוד משהו אחד. זה הערה. עוד הערה. בסדר? זה אחד או משהו כזה אתם רוצים. שתיים. לא תמיד יש מסלול בין שני קודקודים. מה קורה אם בין הקודקודים U ו-V אין מסלול בגרף G? במצב כזה
אנחנו מסמנים שהמרחק ביניהם הוא אינסוף. זה כאילו סימון. למה אינסוף? כי אתה זה לא משנה כמה צעדים תעשה, לא תגיע מ-U ל-V. אם יש קודקודים כאלו בגרף, אנחנו נסמן שהקוטר שלו הוא אינסוף. כלומר, לא משנה כמה צעדים נעשה, לא נצליח להגיע מקודקוד U לקודקוד V. מתי זה קורה? יש גרף שהוא כאילו לא מקושר לגרף השני. זהו, זה כבר מכין אותי לנושא הבא, שנדבר על בקצרה יחסית, אבל מה שנותר נותר. דיברנו על זה גם ביום שני, שיש בגרף יותר מחתיכה אחת. מתי זה קורה? אז אינטואיטיבית, שבגרף יש יותר מבמרכאות חתיכה אחת. הדוגמאות שמענו לצייר פה, זו דוגמה. צאנו לצייר בהרצאה האחרונה. למשל, עוד איזשהו גרף כזה, שני משולשים. אני אעשה את זה כמו בן אדם. ככה. וגרף נוסף, כאילו שזה תכלס, זה אותו אחד, G, כן? כבר כמה שנים, כמה סמסטרים מצייר גרפים פה, צריך לזכור שאם אני מוחק משהו, נצור בנפרד שלא ימחק את הכל. נגיד הקודקודים זה V1, V2, V3, V4. V5 ו-V6, בסדר? אז לא משנה כמה אני אנסה, מ-V1 ל-V5 דרך צלעות בגרף, אני לא אגיע. לכן, מצב כזה אני מסמן, שוב, זה לא שמתמטית, זה אינסוף, משהו כזה, אני מסמן את זה באינסוף, ולכן גם הקוטר של אותו אדון גרף G, הוא אינסוף. אני אשמין את זה בערה בסוף, זה פחות מעניין, אבל זה קורה. לכן, שוב, ברמה הפורמלית המציאותית, בגרף של רשת חברתית פייסבוק, שהקודקודים הם הפרופילים וכן הלאה, הקוטר הוא אינסוף. כי יש קודקודים ששוב אין להם אף חבר, והמרחק ביניהם לאחרים הוא אינסוף, וכך גם הקוטר יוצא אינסוף. שאלות על הדברים שאמרנו פה, חברים. Additional questions, מה שנקרא. אוקיי. אז אני רוצה להתקדם, כמו שאמרתי, בעצם כל זה, תכלס חלק נכבד מזה, אבל שיהיה, הנושא של מה שנקרא כשירות. בסדר, בואו נאמר שאני רוצה לומר על זה, ואז אולי אם נסיים כמה דקות לפני הזמן, לא נתקדם. הכשירות בעצם מכלילה את זה, זה אולי נשום בצבע אחר. מתי זה קורה? שאינטואיטיבית יש בגרף יותר מחתיכה אחת, ושל צבע טיל. אז כשירות זה עם U, זה לא כשירות, זה כשירות. אני מניח שאני יודע, אני אוכל לנקד את זה, אם אני רק אעתיק את זה במקום הנכון. פעם רציתי לנקד בתוך ה-X, אבל אני כבר לא... זה נקרא באנגלית connectivity, ואני אכנס ללך הוויקיפדיה בעברית, אז הוא יגיד, ידע להגיד לי שזה כשירות עם ה-U, כן, עם השורוק. רגע, בוא נחפש את זה. אתם רואים להם את ה-X, כן, אני שם מחפש את זה מנוקד. לא אומר לי כשיר ולא כשירות, מחשיבך. לא דחוף לי הניקוד כל כך, אבל רק שתדעו שזה כשירות ולא כשירות או משהו כזה. מילוג אולי? כשירות, כשירות. מה זה בעצם אומר? רגע, בסדר, כבר נגדיר את זה. אני רוצה שזה יהיה רשום, אבל לא רוצה, מחשיבו. אני לא הגדרתי, כן, זה רק הכותרת. אז יהי ג'י גרף. אינטואיטיבית, G נקרא כשיר, אם הוא חתיכה אחת.
פורמלית, ג'י נקרא כשיר, אם בין כל שני קודקודים יש מסלול. כלומר, הקוטר הוא סופי, לא אינסוף. כל הדוגמאות שציירנו פה, כולם כשירים. לא, סליחה. זה לא כשיר. הירוק הזה לא כשיר, כי יש פה שלוש חתיכות. חתיכה אחת, V1, V2, V3, V4. חתיכה שנייה, V5, V6. וחתיכה שלישית, V7. H הזה הוא כשיר. לא משנה שני קודקודים. אני אקח פה, יש ביניהם מסלול. בגרפים G הזה הוא כשיר. חתיכה אחת, בין כל שני קודקודים יש מסלול. G הזה הוא כשיר, בין כל שני קודקודים יש מסלול, הוא בחתיכה אחת. עוד ציירנו, כל אחד מהחמודיזם פה, יש פה שישה, למרות של C3 ו-K3 זה אותו אחד. כל אחד הם כשיר, כל אחד הם חתיכה אחת. גם ה-G הזה הוא חתיכה אחת. גם ה-G'ים שפה, קשקשנו שוב למעט G הזה, הירוק, חתיכה אחת, גם זה חתיכה אחת. מה שציירנו ובכלל לא הדבקנו פה, הוא שתי חתיכות. יש שני קודקודים שבהם מסלול, שאין ביניהם, סליחה, מסלול, הוא לא כשיר. עכשיו, אם גרף כשיר, זו תכונה מאוד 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 בסיסית. לא? אז בעד דוגמאות שלנו, בעד דוגמאות מההרצאה הזו, הגרף הירוק בהתחלה איננו כשיר, הוא בנוי משלוש חתיכות, כמו שראינו שם, אבל פורמלית, לפי ההגדרה שלי, זה להצביע על שני קודקודים שאין ביניהם מסלול, ולמשל, בין V5 ל-V7 אין מסלול, בגרף הירוק. שאר הגרפים שראינו הם קשירים, בסדר? יש בין כל שני קודקודים מסלול. עכשיו, השאלה שלי אם הגרף הוא קשיר או לא היא מאוד מאוד מהותית. למשל, יש מערכת שבארץ יישובים כבישים, דוגמה קלאסית. יצא לכם לסתם לנהוג בכבישי ארצנו בזמן האחרון, בשנים האחרונות, מה שנולדתם, הם תמיד בעבודות, תמיד בשיפוצים, תמיד נסגרים בלילה. כל מיני כבישים. אז לצורך העניין, הזכרתי מקודם מודיעין וראשון, אומרים שגרים מודיעין, אני גר בראשון, אז נוסע הרבה. והכביש בין מודיעין לבין ראשון הוא 431. הכביש הישיר ביניהם. נניח שעכשיו הם עולים שם במסילת רכבת, סוגרים אותו לעבוד עוד בלילה, מ-10 עד 5 הכביש סגור. האם אני לא יכול להגיע יותר ממודיעין לראשון? התשובה היא כן, אני יכול לעשות עיקוף דרך כביש 1, מי שמכיר מכיר, 443, אני יכול להגיע. ומה שחשוב זה שגרף הכבישים כצלעות ויישובים כקודקודים יהיה קשיר. אני יכול להגיע מכל יישוב לכל יישוב. אני לא צריך שתהיה צלע. קודם הזכרתי רמות, ואני לא צריך כביש ישיר מרמות עד לבית שלי בראשון. אני נוסע בכמה כבישים. כן, מגיע שם ל-90, 85, 77, ואז 6. מי שאני מכיר, מכיר. אני לא צריך כביש אחד. אני צריך שיהיה לי מסלול. זה חשוב. אני לא רוצה שיהיה יישוב שיהיה אפשר להגיע אליו. שאלה שאני אשאל לא היום או פעם הבאה, זה טוב, אני נניח שהגרף קשיר, מה קורה אם אני מוריד איזושהי צלע? כמו למשל אמרתי עכשיו, 431 כביש סגור. האם הגרף נשאר קשיר? כשאני עושה שיפוצים בכבישים, אני מאוד אשמח שכן. לעתים זה לא משתלם, לא משתלם כלכלית, לא יודע, כל היישובים, יש יישובים קטנים, יש עליהם בדרך כלל כביש גישה אחד. כן? אם הוא סגור, אני לא אוכל להגיע אליהם. יש יישובים שלהם כמה כבישי גישה. כן, גם אם הם קטנים ובדרך כלל הם ערים גדולות. יש יישובים, יש עליהם רק כביש גישה אחד. הכביש הזה היה, לא יודע, אוטו התהפך בו, עושים שיפוצים, אי אפשר לצאת ולבוא מהיישוב. אז כדאי שיהיה סגור כמה זמן מינימלי, כן, ככל הניתן. אבל מוריד צלע, מה קורה אם הגרף נשאר כשיר או לא? מוריד קודקוד, נשאר כשיר או לא? אלה שאלות שבערך אני אתייחס אליהן בהרצאה הבאה. כרגע אני מדבר על שנייה עצם, גם נגדיר דרך אגב פורמלית מה זה חתיכה. ועכשיו זה רק המונח האינטואיטיבי. אבל עצם המושג של כשירות, האם גרף הוא כשיר או לא, זה מושג מאוד חשוב. בארץ למשל, אפשר להגיע מכל יישוב לכל יישוב ברכב. יש מדינות שבהן, זה לא נכון. יש מדינות שבהן הרבה איים, יוון, לא רחוק מפה, כל מיני מדינות כאלה אחרות,
מדינות שמחולקות לכמה חתיכות, ארצות הברית יש לה את אלסקה ויש לה את הוואי וזה, צרפת, כל מיני טריטוריות שמעבר לים, וגם באותה מדינה עצמה, אפילו אם זה היא, לא יודע, כל מיני יישובים שאתה צריך לעלות על המעבורת כדי, כדי להגיע מאחד לשני או משהו בסגנון. יש אולי דברים עם נקודות. מה זה? אולי יש דברים שכאילו אתה צריך לעבור קווי או בי, אני לא בקיא במילים או משהו, אבל כל מיני יישובים וכאלה. אז אני אומר, מערכת הכבישים בארץ היא גרף קשיר, זה לא מובן מאליו, בסדר? אפשר להגיע מכל יישוב לכל יישוב בכביש בלבד, ברכב בלבד, אבל לפחות בעולם של ימינו, כמובן שיש מקומות שאסור להגיע אליהם וזה, אבל תיאורטית אפשר להגיע מכל מקום לכל מקום, וזה עם טיסה, אונייה וכן הלאה. אבל זה חשוב שגרף יהיה קשיר, שם אתכם דוגמה נוספת, בסדר? מערכת העצבים בגוף היא גרף קשיר. כל אחד מחובר איכשהו למוח על ידי מסלול של עצבים. כנ"ל מערכת כלי הדם, הכל מחובר ללב, שמפמפם את זה החוצה ופנימה שוב ושוב. אם אני עכשיו מנתח, בסדר, איזשהו חולה, צריך לבצע איזשהו אופרציה מסוימת, פותח, מוציא מה שמוציא וזה, רוצה שנייה לצרוב איזה כלי דם קטן, שלא יוצא לי דם, יסתיר לי הכל. אם זה כלי דם קטן, שגם בלעדיו מגיעים נימים נוספים לאותו האזור, ושום דבר לא יישאר בלי דם וימות לי בטעות בידיים, אז סבבה, אני יכול לצרוב אותו. אם זה איזשהו עורק משמעותי, כן, האור, אתה לא יודע מה, אבי העורקים, משהו כזה, אני לא יכול לצרוב אותו, הבן אדם ימות. כן, כנ"ל עצבים, אני לא יכול לחתוך עצב מרכזי, ואז הוא לא ירגיש את הרגל אף פעם, הרגל תהיה משותקת. אני יודע, מלכתחילה, בן אדם נולד עם מערכת עצבים, מערכת כדם, שהיא גרף קשיר. יש בין כל שני קודקודים מסלול. בפרט יש מהלב כלי דם לכל מקום, ויש מהמוח עצב לכל מקום. אבל אם אני עכשיו מבצע ניתוח, רוצה שנייה להוריד איזה, להפסיק את פעילות כלי דם מסוים לאיזשהו כמה דקות, להפסיק עצב מסוים, לא יודע, להוריד אותו. אז אני רוצה שהגרף יישאר קשיר גם בלעדיו. לכן זו שאלה, שוב, נשאל אותה, נסח את המושגים פורמלית ביום שני, נסח את זה כמו שצריך. שאלה מעניינת יותר, מה קורה כשמורידים צלע? האם זה נשאר קשיר? אם לא, אז זו צלע מיוחדת. אם כן, הצלע לא מיוחדת. להגיד, ככה להגדיר מושגים נוספים, ולקשר את זה למושג של העצים. זה מה שנעשה בהרצאה הבאה, ובהרצאה שאחריה נדבר על השאלה של, אמרתי מקודם ככה ספוילר, יש מסלול שעובר בכל הקודקודים, יש מעגל שעובר בכל הצלעות, ואלה בעצם השאלות שנשאיר להרצאה האחרונה. אני קודם כל אתן לכם מקום, אני אתן לכם מקום לשאלות נוספות, אתן קודם כל שאלה שלי, בהפסקה האחרונה שלחתי לכם הודעה דרך עמדת המידע, קיבלתם אותה? כן, פעם ראשונה שראיתי שרשום לך דוקטור, למרות שכבר דיברת על זה. אה, נחליקו, בסדר, לא... וגם קיבלנו הודעה רשמית ש... גם כאילו קיבלנו את ההודעה שלך, וגם הודעה רשמית שהשיעור התבטל. אה, קיבלתם גם הודעה רשמית שהשיעור התבטל? כן. את זה אני עוד לא קיבלתי. כאילו, אני פשוט ראיתי בחלק השני של השיעור שלנו שיש הודעה ש... נכון. במקום תרגול תהיה הרצאה, מה שאמרתי שלא, כן? אז שלחתי לכם הודעה כנגד ההודעה הזאת שלא בטעות... כן, נכון. זה? קיבלת שתי הודעות. אני מניח שאתם... אתם בכל מקרה באים מחר, כן? נכון? מ-8 בבוקר אתם לומדים, אני מניח. כן, אנחנו לומדים עד 12. זהו, פשוט תלמדו, כמו שהיה לפני 6 שבועות, פשוט תלמדו עד 12 ולא עד 3, לפני 7 שבועות, לא זוכר. זה היה עדכון באפליקציה שלי. זה פשוט אפליקציה, לא, אני יש לי תעודת מידע, שלא נלך ליבוש. כתבתי גם בקבוצה, כן. כן. אני חושב שמישהו שלא בקבוצה ולא זה, אפס תודה, שתם יחכה. אז קיבלנו את ההודעה שלך. סבבה, כל אחד מכם אמור לקבל קבוצות מעמדת המידע, זה מספיק לי. טוב, אז הזמננו, מבחינתי יש עוד דקה, אבל כפר התבונות, יש לנו שאלות על הדברים שעשינו? אוקיי, אז בואו נסיים להיום. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשלח לכם אותם כרגיל, גם את ההקלטה, גם את הסיכום, אמיץ בשעות הערב מאוחרות, מקסימום מחר בבוקר. שמוע אתכם תהיו לי בריאים, כל אחרי שורה אז נבקש ביום שני, יום שני יש שיעור רגיל, ואז אני אתזכר אתכם על מתי בדיוק יתרחש השיעור האחרון לסמסטר. להתראות.